ערב טוב נשים יקרות, אנחנו בערב י"ז בתמוז, ממש אנחנו מתחילים את הימים של בין המצרים, זה לא נראה, ממש ערב י"ז בתמוז. אני רוצה לומר לכם נשים יקרות, השבת הזאת היא שבת פנחס. בדרך כלל בכל שנה שבת פנחס היא בשבת מתחילה את השבת של בין המצרים. עכשיו י"ז בתמוז זה מחר, לפי הלוח שנה של חב"ד הצום מתחיל בשלוש 39 בערב, כאילו לפנות בוקר, והוא נגמר ב-9:04 בערב. אלה הזמנים של הצום. זה תענית. אתם יודעים, צום זה יום שלם, ותענית זה רק חצי יום. זה 3:39 לפנות בוקר, AM, עד 9:04 PM. יעני, ב-3 בבוקר אפשר לקום לאכול. כן. עכשיו תוכלו, בסעודת מצווה, עכשיו לאכול. לעשות שעון מעורר. אני רוצה לומר לכם נשים יקרות, פרשת פנחס מכילה הרבה דברים, באמת זה פרשה, זה מועד שמכיל מרובה. אני עשיתי אפילו רשימה להזכיר לכם את כל הדברים. זה מתחיל בתודה שאומר הקדוש ברוך הוא לפנחס, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. זה מתחיל בזה שנותן לו את בריתו שלום. לאחר מכן אנחנו רואים שיש לנו את מפקד בני ישראל. למה יש לנו את מפקד בני ישראל? כל פעם שבני ישראל עושים שלא נדע מצרות, איזה אבון, עושים דבר לא טוב, היית נוצרת במגפה או קורה להם משהו, הקדוש ברוך הוא שהוא רואה של עם ישראל, רואה את הצון שלו, בודק כמה יש לו. כל פעם זה כמו אדם שעבד לו איזה יהלום, והוא סופר את היהלומים לראות שכולם נמצאים במקום. זה מפקד של בני ישראל. אך לאחר מכן יש את הסיפור של בנות צלפחד בן חפר, שמבקשות נחלה בארץ ישראל שאביהם מת על אבונו. אתם יודעים מי אביהם? טוען המדרש שהיהודי שקושש עצים בשבת, זה יהיה אביהם של בנות צלפחד. הן מבקשות נחלה בארץ ישראל. לאחר מכן אנחנו רואים, יש בקשה למנהיג, משה רבנו מבקש מנהיג לעם ישראל, והקדוש ברוך אומר לו לסמוך ידיו על יהושע בן נון. אנחנו רואים לאחר מכן, מדובר בקורבנות ציבור, קורבנות של שבת, ראש חודש, מועדים, קורבנות ציבור, יש לנו תמידים. אנחנו רואים, ובסוף הפרשה אנחנו רואים את כל החגים. יש רק שתי פרשיות בתורה שעוסקות בכל החגים של עם ישראל. אחת מהן זה פרשת אמור בספר חומש ויקרא, והשנייה זה פרשה, זו הפרשה הזאת, פרשת פנחס. ואני רוצה לומר לכם נשים יקרות, מדוע בפרשת פנחס מופיעים החגים? אז אומרים חז"ל זיכרונם לברכה, מאחר ואנחנו קוראים פרשת פנחס בין המצרים, שאנחנו רק עכשיו נדבר על זה עוד כמה רגעים, מאחר אנחנו קוראים את זה אז, לכן החז"ל החליטו שכל פרשת פנחס תחיל בסופה את החגים, על מנת שעם ישראל לא ייכנס לדיכאון וחלילה וחס לחשוב שאין לו תקומה. אז החגים מכניסים לנו את האור ואת הגאולה. אומרים על זה חז"ל כך: בין המצרים, איך אנחנו קוראים לתקופה הזאת של שלושת השבועות, בין י"ז בתמוז עד לתמוז, עד לתשעה באב, לשלושה שבועות 21 יום. כל הזמן הזה נקרא ימי בין המצרים. זה נקרא בגלל מגילת איכה, שם כתוב כל רודפיה השיגוה בין המצרים. זאת אומרת שעם ישראל, אחרי שלא נדע מצרות, שעשו עוונות, הקדוש ברוך הוא דאג שכולם, הרי מתי קמים אלינו העמים? העמים קמים על עם ישראל אך ורק כשאנחנו לא עושים את רצונו של הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו לא עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא, מבחינת תורה ומעשים טובים ומבחינת ואהבת לרעך כמוך, הקדוש ברוך הוא דופק לנו בדלת. זה מתחיל בדפיקות קלות. אנחנו צריכים להתעורר, אנחנו לא מתעוררים, אז הדפיקות נעשות יותר ויותר ויותר חזקות. ותראו, ככל שהזמן עובר אנחנו רואים איך בעצם אנחנו מקבילים, ההיסטוריה מקבילה למה שקרה לפני מלחמת העולם השנייה. לאט לאט, אם תסתכלו טוב, אתם תראו איזה אנטישמיות יש באירופה, אתם תראו איך הגלים של האנטישמיות נסים גבוהים, אתם תראו שהכל שקר. כל מה שאנחנו רואים בתקשורת שמייצג את עם ישראל, הכל שקר. זה פשוט לא להאמין. לא מראים את הצד, כאילו השקר שולט בעולם. פשוט את האמת לא רואים. ומעט מאוד האנשים שרוצים לראות גם את האמת. הרוב רוצים לראות את השקר. זה אומר שהסמך מהם שולט בעולם. אז אנחנו צריכים לזכור שהקדוש ברוך הוא דופק לנו בדלת, אנחנו צריכים לעשות תשובה. אחד מהימים שאפשר לעשות בהם תשובה, שהקדוש ברוך הוא קרוב לעם ישראל, זה הימים האלה, בין המצרים.
מן המיצר קראתיך השם עני במרחב ימה. מה זה מיצר? מיצר זה כזה מקום שאי אפשר לזוז בו, זה מיצר. מעבר צר זה כשאי אפשר לזוז בו. מתי אדם נמצא במעבר צר? שיש לו בעיות עם אנשים, אם זה אינדיבידואלית, אם זה ספציפי, אדם על עצמו. כשיש לו קינה באנשים, ויש לו שנאה לאנשים, ויש לו ברוגז עם אנשים, אז הוא נמצא במעבר צר. כי מה קורה? כשהוא הולך למסיבות קשה לו, הוא לא יכול לראות את האנשים, הוא גם לא יכול להגיד שלום, הוא מרגיש לו נוח, הוא מתחיל להיות במעבר צר, הוא הצטמצם סביבו המרחב. זה נקרא מעבר צר. איך אנחנו עושים לעצמנו את המעבר צר? כי אנחנו שוכחים שאנחנו הבנים של הקדוש ברוך הוא, שאנחנו בני מלכים, והקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל האומות. שזה זכות להיות יהודי, אנחנו שוכחים את זה, כשאנחנו חלילה וחס שוכחים את זה, אז הקדוש ברוך הוא מזכיר לנו. כשעם ישראל לא זכר את הקדוש ברוך הוא, הפלישתים היו מציקים לו, היו דופקים לו, המלך היה מציק להם. כך קורה עם עם ישראל גם היום, ההיסטוריה לא השתנתה, אנחנו רק צריכים לזכור אותה. אם אנחנו זוכרים, אין לנו בעיה. כשאנחנו זוכרים את ההיסטוריה, אנחנו זוכרים מה אנחנו צריכים לעשות, מה הייעוד שלנו בעולם הזה. וחלילה וחס אנחנו לא זוכרים, הקדוש ברוך הוא דואג כל רוצה הישיגוע שלו, נדע, בין המיצרים. אני רוצה להזכיר לכם, יש ארבע תעניות. התעניות מתחילות כך. ג' תשרי צום גדליהו אנחנו מתחילים. לאחר מכן יש י' בטבת, שזה בעצם כשמחיל המצור של נבוכדנצר, מלך בבל על ירושלים. יש את י' ז' בתמוז, שאז פורצים את החומות של ירושלים. מחר זה י' ז' בתמוז תענית. פרצו את חומות ירושלים ונכנסו פנימה. בתשעה באב זה כבר שהרסו את ירושלים, החריבו את בית המקדש, החריבו את ירושלים, אבל לא סתם את בית המקדש. בדרך כלל העמים שהיו כובשים ערים לא היו הורסים אותם עד הסוף, אבל בבית המקדש חרשו, ממש חרשו את ירושלים, ממש שרפו וחרשו את ירושלים, בכדי לא להשאיר מזה כלום. מה שנשאר לנו זה הכותל המערבי, הכותל החיצוני המערבי של בית המקדש. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, תסתכלו, אומרים ככה, אומר המדרש, במסכת תענית כתוב, מגלגלין חובה על ידי יום חייו, ליום חייו, מגלגלין חובה ליום חייו. מי זה יום החייו? י' ז' בתמוז. במה הוא חייו? אז יש במסכת תענית חמש פורעניות שהתרחשו בי' ז' בתמוז. הפורענות הראשונה שהתרחשה בי' ז' בתמוז זה שבירת הלוחות. אתם זוכרים שאמרת לכם שבירת לוחות, שבירת הלוחות הייתה בי' ז' בתמוז. כאשר שבר משה רבנו, אין לך דפן? חי, חי, יש לי, אני כבר מורגלת. יש שם? אז כשאנחנו יודעים, כשמשה רבנו ירד מהר סיני וראה את חטא העגל, שבר את הלוחות, זה קרה בי"ז בתמוז. תדעו לכם, נשים יקרות, מועד לפורענות, כבר אז התאריך היה, היום הזה מועד לפורענות. אני רוצה לחזור ולומר עוד דבר. תזכרו שאמרתי לכם שתמוז, חודש תמוז וחודש אב הם חודשים מועדים לפורענות. שלא נדע מצרות, זה חודשים שהסמך מם שולט בהם, שרו של עשיו. בחודשים האלה יש דינים קשים בעולם, לכל העולם, לא רק לעם ישראל. לכן אני מבקשת בכל לשון של בקשה, חס וחלילה, חס ושלום, לא לריב. אם אדם רב איתכם, או קרה איזה משהו מצער, לא להתייחס לזה בכובד המשקל. צריך שניים על מנת ליצור מריבה. אדם לא יכול לריב עם עצמו. צריך שניים על מנת לא לעשות את זה, כי אנשים, תשימו לב, יותר קלים להיבהר כמו אש בזמן הזה. יש דינים בעולם, בדיוק בתקופה הזאת, כי אלה שלושה חודשים שלקח עשיו. זה אב, זה תמוז, אב וטבת. שלושה חודשים שמהם צריך להיזהר, כי יש דינים חזקים בעולם. להימנע ממריבות, להימנע ממחלוקות, להשתדל לסתום את הפה ולא לדבר שום דבר רע, ממש להשתדל לסתום את הפה ולא לדבר שום דבר רע, ולהשתדל לסנגר על כל עם ישראל כל הזמן. סליחה, למה טבת? כי זה שלושה חודשים כולל טבת, וכל היתר החודשים לקחו, זה אב, זה תמוז אב וטבת. שלושה חודשים לקח עשיו, לא, שלושה חודשים לקח עשיו, וכל יתר החודשים לקח יעקב. אלה חודשים שמועדים לפורענות, להיזהר בהם, ממש, תזכרו שאמרתי לכם את זה. אם אתם רואים שאתם מתחילות, האש מתחילה לבעור, יצר הרע מתחיל, אל תשכחו. כשאדם שולט בו הכעס, כל מיני גיהינום שולטים בו. לא לכעוס, לספור עד עשר, לשתות מים קרים, לאכול משהו, לקרוא משהו, לקרוא דבר תורה, לעשות משהו, רק לא לכעוס. להשתדל להימנע מהכעס. ממש בחודשים האלה מאוד חשוב, מאוד חשוב, אני מזכירה לכם, הרבה כוח להיזהר בחודשים, לא לריב, ממש להתאמץ לא לריב, לסתום את הפה.
לא משנה אם זה בעבודה, אם זה בבית, אם זה עם ילדים, ממש להימנע. אני גם מזכירה לעצמי שלא תחשבו. ממש להימנע. אני רוצה לומר, ועוד החום, החום רק מוסיף, רק מוסיף, שהפתיליה של אנשים נעשה קצרה יותר. אז אני מבקשת לשים לב לזה. אני רוצה לומר לכם, דבר נוסף, ביוזיין בתמוז בוטל קורבן התמיד, כי ירושלים הייתה במצור ולא יכלו להכניס כבשים על מנת להעלות את קורבן התמיד, אז קורבן התמיד בוטל, קורבן התמיד בבית המקדש. זה דבר נוסף שקרה ביוזיין בתמוז. דבר נוסף, ביוזיין בתמוז בקעו חומות ירושלים, בקעו החומות, הפילו את חומות ירושלים בי"ז בתמוז. דבר נוסף, אפוסטמוס, אני מקווה שאני מבטא נכון את השם שלו, אפוסטמוס, אני לא מצליחה, טוב שאני לא מצליחה לבטא את השם שלו נכון, אבל אני רוצה לומר לכם שהרשע הזה שרף ספר תורה בי"ז בתמוז. שריפת ספר תורה הייתה גם בי"ז בתמוז. ספר תורה אני רושמת פה, אבל זה שריפת ספר תורה על מנת להוריד את רוחם של עם ישראל, וידעו שהתחילו גזרות השמד. והוא היה שייך למלך יוון, היה גנרל, והוא שרף ספר תורה על מנת לגרום לעם ישראל שירדו ברוחם. דבר נוסף שקרה, אני רוצה לומר לכם נשים יקרות, הדבר החמישי שקרה, זה שהכניסו צלם להיכל. הכניסו צלם בבית המקדש, כתוב בפירוש שבבית המקדש השני הכניסו צלם להיכל, אותו הרשע הכניס צלם להיכל גם בי"ז בתמוז. צלם זאת אומרת פסל, שמשתחווים לפסל בבית המקדש, זה צלם, הכניסו צלם בהיכל. סליחה, גם השואה התחילה בחודשים האלה. כן, אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, תדעו לכם, נשים יקרות, היו כבר קביעות ושמחו חנויות והרגו יהודים פה ושם, כל פעם שמעת במישהו אחר, עד ללבדולח. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, תקשיבו, אלה זה חודשים מועדים לפורענות, זה הכל מתחיל כאילו בשלבים, זה נראה לנו, זה לאט לאט, שלא נדע מצרות, שעכשיו הקדוש יציל לנו מהר לפני שהגיע, שהגיע משיח צדק בנו במהרה בימינו אמן, שהגיע מבשר אליהו הנביא, אליהו את משמיע אליהו גלידי במהרה בנו משיח בן דוד, אליהו הנביא זכור לטוב, בזכות פרשת פנחס שאנחנו אומרים, כי פנחס זה אליהו הנביא, אנחנו כבר נדבר על זה, פנחס הוא אליהו הנביא, אבל אני כבר אדבר על זה איתכם, אנחנו נעבור על זה. אני רוצה לומר לכם דבר נוסף, מספר התלמוד, בתלמוד ירושלמי כתוב שבבית המקדש, כתוב בית המקדש הראשון, אתם יודעים מי הכניס צלם בי"ז בתמוז? אומר התלמוד ירושלמי שהכניס מנשה מלך יהודה צלם לבית מקדש הראשון בי"ז בתמוז. ותשאלו אותי מי היה מנשה? מנשה היה הבן של אחד המלכים ביהודה הכי צדיקים שהיו בדורם. אתם יודעים, חזקיהו מלך יהודה, חזקיהו היה צדיק הדור, הוא היה ירא שמיים, תלמיד חכם, צדיק הדור. מספרים עליו שישעיהו הנביא בא אליו ואמר לו, אתה יודע, הוא אמר לו, אין לך לא חלק לעולם הזה ולא חלק לעולם הבא, כשאתה מת אתה מת בעולם הזה ובעולם הבא. וחזקיהו היה צדיק, תביאו לסיים רגע שנייה, הוא היה צדיק, אני רוצה לומר לכם, ואמר לו, שאל אותו חזקיהו, למה מגיע לי כזה עונש? הוא אמר לו, כי לא מילית מצוות פרו ורבו. זה אמר לו ישעיהו, אמר לו ישעיהו, אבל אני ברוח הקודש ראיתי שיבלד לי ילד רשע שיגרום לעבודה זרה וישפוך דמים, שפיכות דמים הוא יעשה בעם ישראל. אמר לעצמו, זה מנשה, זה הבן שלו מנשה. אז הוא אומר לו, אמר לו ישעיהו הנביא, שתדע לך, אמר לו, הקדוש ברוך הוא מחליט מה לעשות, אבל את המצווה אתה חייב לקיים. מה עשה חזקיהו? אמר לו, למדתי מבית אבי, אצל דוד המלך עוד למדתי, הוא אומר לו, למדתי שאדם, אפילו אם יש חרב חדה מונחת על צווארו, שלא ימנע עצמו מן הרחמים, שילך ויתפלל לקדוש ברוך הוא. ותדעו לכם שעכשיו יש לנו חרב חדה על כל עם ישראל. זה עכשיו הזמן שאנחנו צריכים לעמוד בתפילה בשביל עם ישראל, שחלילה וחס לא יבוא פורענות על עם ישראל. עכשיו זה הזמן וצריך לעמוד בתפילה, ושחלילה לחשוב אדם שהקדוש ברוך הוא לא יקבל את תפילתו, לא לשכוח שהקדוש ברוך הוא מקבל את כולנו, להגיד יהיו לרצון אמרי פי ויגוני בלפניך השם צורי וגואלי, או לשם איכות קדוש ברוך הוא לפני שאתם מתפללים, ולהתפלל לשלום כל עם ישראל. ואני רוצה לומר לכם נשים יקרות, עמד חזקיהו
חזקיהו ליד הקיר והתפלל לקדוש ברוך הוא ומיד נהנה ו-15 שנים הוסיפו לחייו ונולדנו מנשה ומנשה היה באמת רשע גדול ושם את הצלם ומספרים עליו תלמוד ירושלמי אומר ששם את הצלם בי"ז בתמוז הכניס אותו להיכל אבל תקשיבו טוב אותו רשע גדול מספרים שבאחרית ימיו עשה תשובה ולא רצו לקבל את תשובתו והשמיים נחסמו לא רצו לקבל אותו בשמיים לא רצו לקבל את התשובה שלו עשה הקדוש ברוך הוא פתח מיוחד תתארו לכם מה זה שכשאדם עושה באמת תשובה אבל באמת מכל הלב הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות בכליות עשה פתח מיוחד שהתשובה שלו שכל המילים שהוא מוציא והירורים והמחשבות יוכלו להיכנס למעלה עד לכיסא הכבוד תתארו לכם מה זה תשובה של אדם אז נכון שגם אם אנחנו שרחנו, גם אם היינו לא בסדר, אנחנו בתור עם ישראל, שאנחנו הנבחרים של הקדוש ברוך, שאנחנו בחורי ישראל, אנחנו היום צריכים, הקדוש הוא צריך לזכות אותנו שנוכל באמת לעשות תשובה לפניו. ודרך התשובה שנעשה לפני הקדוש ברוך הוא יביא את המשיח במהרה בימינו, אמן. וככה בעזרת השם כבר יבוא שלום לנו ולכל העולם כולו. בעזרת השם. אז אני רוצה לומר לכם, אנחנו נכנסים לשלושת השבועות. ובשלושת השבועות האלה נוהגים מנהגי אבלות. לדוגמה, מי"ז בתמוז עד ראש חודש אב, בדרך כלל לא הולכים לבילויים, לא עושים ניסויים, לא מתגלחים, לא מסתפרים, אלה מנהגי אבלות. זה מה שעושים בדרך כלל בשבועות האלה. אנחנו נדבר עוד על כל ההלכות של השבועות האלה. אתם תראו שבדרך כלל אצל אשכנזים עד י' באב, עד אחרי הצהריים של י' באב, רק אז מתחילים להתחתן, רק אז עושים חתונות. כל השלושת השבועות האלה הם שבועות שנוהגים במנהגי אבלות. ומתחילים ממחר מי"ז בתמוז, מהתענית של י"ז בתמוז. ועכשיו אני נתתי לכם משהו, נתתי לכם מידע קצר על י"ז בתמוז על שלושת השבועות, בלי נדר בין י"ז בתמוז לתשעה באב והשיעורים הקרובים, אנחנו ממש נדבר על המהות שלהם. אבל היום אני חייבת לדבר איתם על פרשת פנחס, כי אי אפשר לעבור בלי פרשת פנחס. נשים יקרות, אנחנו מתחילות בפרשת פנחס. רגע. אתם תראו ששתי פרשיות, אחת אחרי השנייה, נקראות על שם אישים. יש את בלק. ברוכה הבאה. יש את בלק ויש את פנחס. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות. אתם רואים שפרשת בלק, שלמדנו אותה שבוע שעבר, ועכשיו יש לנו פרשת פנחס, גם היא על שם שני אישים. השאלה היא מה ההבדל בין האישים האלה. תסתכלו על בלק. בלק שמלך במואב באותו זמן, באותה שעה, באותה עת. תראו מה הוא עשה בלק. בלק הלך ופנה למדיינים, לבלעם, על מנת שהם יעשו לו את העבודה. הוא לא עשה בעצמו את העבודה, הוא פנה לאנשים אחרים שהם יעשו לו את העבודה. הוא לא עמד מעל מואב ודאג להם, אלא עד רבה, נהפוך הוא, עוד בסוף יוצא שלקח את בנות מואב ואת בנות בניין לזנות בשיטים. על מנת שיגרמו לעם ישראל לחטוא. תתארו לכם איזה דברים הוא עשה. יתרה על כן, תראו, התוצאות של המעשים שלו, הוא רצה לעורר את עם ישראל, וביקש מבלעם לעורר את עם ישראל, אבל לא רק שלא עורר את עם ישראל, אלא ברך את עם ישראל. תראו מה יצא מהמעשים שלו. לעומתו, תראו את פנחס, בן אלעזר, בן אהרון הכהן. תראו מה אומר עליו המדרש. לא רק שהוא לקח יוזמה ונקט הוא בעצמו בצעדים על מנת לעזור לעם ישראל ולנקות אותה מהחטא של זמרי בן סלו, אלא מיד כשעשה את זה נפסקה המגפה. הציל את כל עם ישראל מכליה, כי הקדוש ברוך הוא שונא זימה. אמר לו בלעם הרשע לבלק, ואנחנו עכשיו נקשור את סוף פרשת בלק לפרשת פנחס. אמר לו בלעם הרשע לבלק, תדע לך שהאלוקים שלהם שונא זימה, שונא עריות. ואמר לו, בכדי שתוכל להפיל אותם, ולפני שהוא עזב, הוא עזב בבושת פנים. תראו מה זה, אפילו שהוא עזב בלי כסף, בלי זהב, בכל זאת עוד רצה לגרום להם נזק לעם ישראל. לכן אמר לו, תראה מה אתה עושה, תציב אוהלים שם בשיטים, תציב אוהלים, תשים זקנות שיעמדו בחוץ עם פשטן, כאילו הן מכורות פשטן, ובפנים תכניס בחורות צעירות ויפות, מקושטות כולן עם יין. ותכניס אותם, ברגע שהם יבואו, שהזקנות יכניסו אותם לתוך האוהלים. שם ישקו אותם ביין וככה נפלו בזימה. תדעו לכם שלפני שזמרי בן סלו עשה משהו, לפני שהוא ניגש למשה רבינו, בינתיים הם כל יתר, שבט שמעון, נכנסו פנימה והתחילו לזנות בינתיים.
נקשו אליו, כשהתחילה המגפה והתחילו למות, נקשו לזמרי בן סלו ואמרו לו, תראה, תראה מה קורה לעם שלו, אתה חייב להציל אותנו, תלך למשה רבנו. הלך זמרי בן סלו ולקח את המדיינית איתו ואמר לו, מותרת או אסורה? אמר לו, אם תגיד שהיא אסורה, לך לקחת את ציפורה, והיא הייתה מותרת, מי התיר לך אותה את ציפורה, היא הייתה מדיינית? מי התיר לך אותה, אמר לו, ואל תשכחו שציפורה שנישאה התגיירה ולהתרה על כזה, גם היה לפני קבלת מעמד הסיני, לפני התורה. לפני התורה עוד זה היה. שתדעו לכם נשים יקרות. ועכשיו אנחנו מגיעות לסיפור. קודם כל אני רוצה להתחיל, אני אקשור את הכל, אנחנו נעשה את זה ביחד ותראו כמה זה יפה, כי זה קשור לגלגול נשמות. רגע, אז מה נגמר עם הסיפור? רגע, רק קצת הפלפל עכשיו להיכנס, מתח. כתוב כך, וידבר השם אל משה לאמור, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, השיב את חמתי מעל בני ישראל וקנו את קינתי בתוכם ולא חיליתי את בני ישראל בקינתי, תתארו לכם מה זימה עושה לקדוש ברוך הוא, איזה כעס זה יוצר אצל הקדוש ברוך הוא. אז עכשיו אנחנו רואים שפה יש ייחוס של פנחס. הוא אומר, לא סתם אומר פנחס, פנחס, בן אלעזר, בן אהרון הכהן. הוא מייחס אותו. מדוע מייחס אותו? מדוע מייחס אותו המקרא? מאחר והראו, ברגע שבא פנחס, מה קרה? אתם תסתכלו, בסוף הפרשה כתוב ככה. כתוב כך, והנה איש מבני ישראל בא ויקרב אל אחיו את המדיינית לעיני משה ולעיני כל עדת בני ישראל, והם הבוכים פתח אוהל מועד. כל בני ישראל התחילו לבכות. מדוע בכו בני ישראל? אז אומר ככה, אומר רשי, אומר, נתעלמה ממנו הלכה. משה רבינו שכח את החוק, שכח את ההלכה היהודית. מה קורה? מה קורה בכזה מצב? פשוט נתעלמה ממנו הלכה. תקשיבו טוב, גאו כולם בבכייה, התחילו לבכות, כל עם ישראל התחיל לבכות ליד אוהל מועד, לא יודע מה לעשות, כי זה חילול השם בפרהסיה, ולא רק זה, חילול כבודו של רבם הגדול, הוא היה מלך ישראל, וחילול השם בפרהסיה זה היה. ואתם יודעים למה שכח? תראו איך הקדוש ברוך הוא נוהג מידה כנגד מידה. אתם זוכרים שיתרו אמר למשה רבינו, כשהוא בא בפרשת יתרו, בא אליו יתרו ואמר לו, חותנו, אתה תחזה, תבחר לך שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, שרי עשרות, אתם זוכרים שהם יהיו מעל בני ישראל, כי איך אתה יכול לשבת לשפוט את כל עם ישראל כל הזמן? זה מאוד קשה, אתה לא מסוגל לעמוד בזה, אתה תיקלה והם ייקלו, הוא אמר לו. אז הוא יעץ לו, אתה תחזה, ולכן יש את פרשת יתרו על שמו. עכשיו כשהוא עשה את זה, הוא אמר להם שאת הדברים הכי קשים יביאו לפניו, ולא אמר יביאו לפני ריבונו של עולם, לפני השכינה. והקדוש ברוך הוא עם הצדיקים שמגיע להם עולם הבא, מדקדק בדקדוקי דקדוקים עד חוטה של, של סיכה, עד חוטה של שערה, עד כדי כך. תראו זה, איזה דקדוק קטן זה, כי בעצם ברור שמשה רבינו התכוון שהם בעצם הלכו והוא ישאל את השכינה. הרי בבנות סוף אחד הוא שאל את השכינה, הוא לא ידע מה לעשות והוא שאל את השכינה, הוא אמר שהוא ישאל בשכינה ואז הוא יענה להם. אז תסתכלו כאן, הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים ממש עד חוט של, עד חוט של שערה, עד כדי כך. ולכן נשתכחה ממנו, כן, ונשתכחה ממנו ההלכה. ואומר המדרש כך, ברגע שהשתכחה, וכתוב ויער פנחס, מה ראה פנחס? כתוב ככה, ויער פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, ויקם מתוך העדה ויקח רומח בידו. תראו איזה סיפור, מה ראה פנחס? אז אומר הזה רשי, אומר כך, כתוב כך, ראה מעשה ונזכר הלכה, ראה מה שעשה זמרי בן סלו ונזכר בהלכה. פתאום נזכר, ואז הוא אמר לו, אמר לו למשה, מקובלני ממך שאתה לימדת אותנו, אומר למשה, הבועל ארמית, קנאים פוגעים בו. מה זה ארמית? נוכריה. גבר ששוכב עם אישה שהיא גויה ולא יהודיה, קנאים פוגעים, יש דין מיטה לאותו גבר. תדעו לכם, אין סליחה ומחילה. קראת יש לאותו גבר. למה? אומר על זה מנחת מנשה. תקשיבו טוב, כתוב בפירוש בגלגולים, שגבר שהולך ובועל נוכריה, הוא מקבל את החלק שלו לעולם הבא. אין לה חלק בעולם הבא, היא לוקחת אותו את הנשמה שלו איתה. וחלילה וחס, הוא התחתן, וחלילה זה אסור. זה חלילה וחס, חלילה וחס, רק שנייה, חלילה וחס, אם הוא ניסה לה, שתדעו לכם שאומר המדרש, שאם הוא ניסה לה, הכפרה שלו היחידה זה מות בנם. כי הבנים הם לא יהודים, והזרע הקדוש שנתן לו הקדוש ברוך הוא. אני אסביר לכם למה, בגלל שאנחנו מגיעים, הרי כל הילדים הם ילדים של הקדוש ברוך הוא, גם הגויים הם ילדים של הקדוש ברוך הוא, כולנו ילדים של הקדוש ברוך הוא, אבל עם ישראל הוא בחורי ישראל.
הנשמה של אומה מגיעה ממקום מאוד מאוד גבוה, שמשם שאר אומות העולם לא מגיעות, אין להם את זה. וזה החלק שאנחנו מגיעים ממקום גבוה, להם יש רוח ונפש, לנו יש נשמה, רוח ונפש, שלושה חלקים שנמצאים איתנו פה. שתדעו לכם, אנחנו מגיעים ממקום גבוה וכולנו שייכים לאותה נשמה. אנחנו כולנו ניצוצות, חלקים קטנים של אותה נשמה. כלומר, אנחנו מרכיבים שלם, כל עם ישראל. אנחנו רואות אחת השנייה, בשמות אחרים, אנחנו גופים, כל גוף הוא בנפרד, אבל בעצם אנחנו כולנו נשמה אחת. זה כאילו אנחנו בנפרד, אבל בעולם האמת אנחנו כולנו נשמה. בגלל זה אנחנו ערבים זה לזה. עם ישראל ערבים זה לזה. לכן אם אנחנו אחד מאיתנו עושה מצווה, הוא מזכה את כולנו. ואחד מאיתנו עושה חלילה וחס עבירה, הוא גורם לכולנו בעיות. לכל עם ישראל, ולא רק לכולנו, לכל העולם כולו. אנחנו מזכים את כל העולם, ואנחנו גם חלילה וחס יכולים לא לזכות את כל העולם. זה תלוי במעשים שלנו. למה? כי התורה נבראתה ככה, כתוב בראשית ברא אלוקים. הראשית זה עבור התורה ועם ישראל. אנחנו נחשבים בשביל עם ישראל, ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, שלמדו את התורה שלו. בשביל זה נוצר העולם. כשיגיע משיח אנחנו נבין את המהות של זה. עכשיו אנחנו רואים את עולם השקר, אנחנו לא רואים את זה, והשקר באמת חזק היום, בצורה אובייקטיבית. צריך לסנגר על עם ישראל שמאוד קשה היום, מאוד קשה לראות את האמת. נראים הדברים התפלים כחשובים, והם באמת תפלים. הכסף נראה הכי חשוב, הדברים שקונים עם הכסף נראים, התחרות כנגד לקנות מכונית יותר טובה, שפה יותר טובה, כל מה לצאת יותר לטיולים, לצאת, כל הדברים האלה נראים יותר חשובים, וזה בעצם התפל הכי תפל שיש בעולם. תראו גברים שהולכים מאישה לאישה, הרי כשהנשמה שלהם עולה למעלה, לא שואלים אותם מה עשיתם עם הראש הקטן? שואלים אותם מה עשיתם פה? איזה תורה למדתם? האם הקדשת זמן לתורה? זה מה ששואלים אותם. זה הדברים החשובים באמת והמהותיים. כי הנשמה היא אינסופית. אנחנו לקחנו את הנשמה, היא מולבשת בתוך הגוף הזה, זה לקטע מסוים. לזמן מסוים, 70 שנה ואם בגבורות 80 שנה. אבל זה קטע חתוך, זה מסוים. אבל הנשמה משיכה עד אינסוף. אנחנו נדבר עכשיו על גלגולים ותיקונים, היא ממשיכה עד אינסוף, היא חוזרת למעלה, נותנת דין וחשבון. הקדוש ברוך הוא אומר לה, איך יכולת לסרוח אחרי שאני הראתי לך מה השכר של צדיקים בגן עדן, אחרי שאני הובלתי אותך לראות מה קורה לרשעים בגיהנום, איך יכולת לסרוח לרדת לעולם הזה ולשכוח? הרי כשבאנו לכאן ומלאך נוגע בנו שנשכח את התורה, כשאנחנו באות ללמוד תורה אנחנו רק מזכירים לעצמנו את התורה. כבר אנחנו יודעים בכל בבטן של אמא שלנו, ברחם אנחנו יודעים, כי מלאך יושב ומלמד את העובר את כל התורה כולה. הוא נותן לו מכה על מנת שהוא יתאמץ ויהיה לו שכר, אחרת זה עולם אחרת, אין שכר ועונש. על מנת שיהיה שכר וחלילה וחס עונש, זה השכר ועונש, זה תולי בבחירה החופשית שלנו. אם אנחנו בוחרים בין הטוב לבין הרע, שחלילה וחס לא נבחר ברע, שתמיד נבחר בטוב, אבל מאוד קשה בצורה אובייקטיבית בעולם הזה. העולם הזה הוא קשה, כי רוב הדברים הם שקריים, והם נמצאים והם זמינים לנו מאוד, הם נמצאים בטלוויזיה, הם נמצאים באינטרנט, וזה גורם לנו לפנטזיות, לדברים שהם לא נכונים. וחלילה וחס, תדעו, לדבר הכי גרוע זה דעות שהן שגויות. כשאדם עושה מעשה שהוא לא טוב, והוא מבין שהוא עשה מעשה לא טוב, אפשר לתקן את זה. אבל כשהוא נתפס בדעות לא נכונות, בדעות שהן לא אמיתיות, שהן שקריות, את זה קשה מאוד לתקן. כי במהות שלו הוא נתפס. זה נתפס, זה כאילו, זה קליפה. הרי תדעו לכם שכל החטאים נוצרים קליפה על הנשמה. והם מכסים את הנשמה. ואז למה צריך ללכת לגיהנום? למה צריך לעבור גלגולים? למה צריך את כף הקלע בכדי לנקות את הקליפות האלה מהנשמה? אנחנו כבר נדבר על הקליפות של זמרי בן סלו, אבל לנקות את הקליפות האלה, בכדי שאחר כך אנחנו נראה את הניצוץ של היעלום, של הנשמה שהיא תאיר. זה בדיוק כמו יעלום שלוקחים אותו בצורה גולמית, צריך לנקות אותו ולהכין אותו, ללטש אותו על מנת שכל הברק שלו יצא החוצה. אותו דבר זה הנשמה. זה בדיוק אותו דבר. לכן מאוד חשוב שאנחנו כל הזמן, זה עבודה עצמית, נזכיר לעצמנו כל יום אנחנו, בשביל מה באנו לעולם הזה, וניקח את החיות שנתן לנו הקדוש ברוך הוא בבוקר שאנחנו קמות, על מנת להשתמש בה להציל את עצמנו כל יום ולהציל את כל העולם כולו, את כל עם ישראל. ולא להשתמש בחלילה וחס, ללכת ברגליים, לקנות באנשים, להוציא לשון הרע, לעשות דברים לא טובים, לגזול, לגנוב, חס וחלילה, כל מה שבן אדם יכול לעשות, כי קיבלנו חיות מהקדוש ברוך הוא, מתנה ממנו, ואנחנו לוקחים ומנצלים את זה לרעה. זה אפילו לא נשמע הגיוני, זה כפיות טובה לשמה. כאילו, זה כמו שאנחנו ניתן משהו לילדים שלנו והם ישתמשו בזה לרע, אז אנחנו נגיד, וואו, איך הילד שיכול לעשות כזה דבר? ואני נתתי לו את כל זה והוא עשה בזה דברים כאלה רעים?
זה כפיות טובה לשמה, והחלילה ואחז אחד הדברים שאין חלק לעולם הבא זה כפיות טובה. אבל מה? אנחנו בגלל שאנחנו דור ירוד, ככל, תדעו לכם, ככל שהדורות ירודים, מה זה דורות ירודים? הכוונה היא דורות שלא יודעים תורה. ככל שהדורות ירודים, ואז ככל, תדעו לכם, שהדורות ירודים צריך רבנים גדולים, גדולים, גדולים בתורה. ככל שהדור ירוד, כך הרב צריך להיות יותר גדול. תדעו לכם, כי למה? כי צריך, מה זאת אומרת רב גדול? צריך שהרב, שהמלמד, ידע לקחת את הקדושה של הקדוש ברוך הוא, ולצמצם אותה למונחים, שגם אלה שכבר ירדו מאוד נמוך, יוכלו להתרומם איתם. פשוט לגעת בנשמה של כל אחד. איך נוגעים בנשמה של כל אדם? צריך לגרום לצמצום של האור הזה של הקדוש ברוך הוא, שזה יגיע עד למקום שנמצא בו האדם. איך עוזרים לבן אדם? איך מרימים בן אדם? כשבן אדם נמצא במשבר, צריך לרדת למקום שהוא נמצא, ואז לעזור לו ולהרים אותו למעלה. אחרת אי אפשר מלמעלה, והוא נמצא במקום הזה, אי אפשר לעזור לו. צריך לרדת למקום שלו, להיות איתו, ואז מפה אפשר להרים אותו למעלה. יד ביד, ממש להוביל אותו למעלה. אבל כשבן אדם נמצא פה, והילד נמצא, והבחור נמצא כאן, או האדם נמצא פה, מאוד קשה, הוא לא יכול להגיע למעלה. צריך אדם שיודע שיש לו את הסגולות האלה, ובדרך כלל זה מנהיגי הדור, אנשים גדולים גדולים בדור, שיכולים לעשות את זה, אם אתה נוציא לתם ישראל. אז אנחנו רואים, זכותו תגן אלינו, אז אנחנו רואים כך, אנחנו רואים שהוא נזכר בהלכה, והוא אמר, הבועל ארמית, קנאים פוגעים בו. אמר לו, כתוב כאן בארמית, זה שקרא את הגרת, יעשה אותה, יבצע את השליחות. מה עשה פנחס? תקשיבו טוב. לקח רומח, ומספר המדרש, שהרומח היה מחולק לשניים, כאילו שתי פיות היו לו לרומח, ונכנס לאוהל ודקר את שניהם, דרך הפה ודרך הקיבה, את שניהם דקר, את זמרי בן סלוב, את כוזבי בת צור, את שניהם בבת אחת, שלא יוכלו לצעוק ויבוא עליו. אבל שתדעו לכם, מספר המדרש שהוא היה בחוץ, לפני שנכנס לאוהל, הוא פחד משבט שמעון שלא יקומו עליו. אז אומר המדרש, מספר כזה דבר, שפרחה נשמתו. ברגע שפרחה נשמתו מהפחד, כולו, הוא לא עשה אף פעם דבר כזה, הוא לא הרג אף אחד. אתם יודעים, זה לא פשוט להרוג בו, שני אנשים. אז ברגע שפרחה נשמתו, התעברו בו נדב ואביהו. נכנסו בו, הבנים של אהרון, ולכן כתוב ביער, כתוב כאן, כתוב ככה, תשימו לב, כן, תסתכלו, היה נכדו של אהרון. תראו, כתוב פנחס, כתוב פנחס. בן אלעזר, בן אהרון הכהן. תשימו לב, הרי הוא בן אלעזר נכון, אבל הוא לא בן אהרון, אבל מרגע שהתגלגלו בו, התעברו בו, זה נקרא גלגול בחיים, סיפרתי לכם כבר. יש גלגול בחיים שהוא נקרא עיבור. נכנסו בו שתי נשמות של צדיקים. נכנסו בו, הוא באמת הפך להיות בן אהרון הכהן. כי זה שתי הבנים של הכהן. שני הבנים של אהרון הכהן, נדב ואביהו, התעברו בו, התעברו, נכנסו בו, ולכן פנחס עכשיו קיבל כוח, הוא קיבל כוח דרך נדב ואביהו, והרג ברומח. תגידו לי, מדוע היה צריך להיות כתוב והרג? מספיק היה צריך שיהיה כתוב כאן, כתוב והיה כמתוך העדה ויהרוג אותם. אבל כתוב ויקח רומח בידו, ממש מתארים את זה, לא כתוב חרב, אלא רומח כתוב שלקח בידו, ולא חרב. למה רומח? רומח זה מין דבר כזה ארוך שיש לו מוחנית, מוחנית, מוחנית כזה. והשאלה היא למה? תסתכלו רומח. אני רוצה לומר לכם, לפני שהלך ועשה, אנחנו לומדים מזה גם הלכות, לפני שהלך והרג אותם, מספר המדרש היה אומר שמה ישראל. היה קורא קריאת שמה. עכשיו שתדעו לכם, קריאת שמה יש בה רמח תיבות. כנגד רמח איברים. 248 איברים כנגד רמח מצוות עשה. זה לא סתם רומח, לא סתם נבחר הכלי הזה ולא כלי אחר, אלא עמד וקרא קריאת שמע, מספר עליו המדרש. סליחה, נדב ואביהו אלה זה שני הבחורים שנברו. כן, כן, אני כבר אתפל, אני כבר אתפל, אני לא מבינה, הם היו צדיקים. הם היו צדיקים, הם היו צדיקים. הם היו בני אהרון, והם היו צדיקים, ואני הסברתי את זה אז בפרשה, ממש דיברתי עליהם במיוחד על נדב ואביהו. שחלילה וחס לא לטעות, הם נפטרו באלף בניסן, הם הקטירו אש זרה, אבל האמת היא, על פי הקבלה והזוהר הקדוש, הם רצו לעשות את התיקון של אחרית הימים.
הם שגו בזה. זה הסיפור של הרב. הם רצו, אבל הכוונה שאתה לשם שמיים, לעשות תיקון של אחרית הימים. כי, סליחה, כן, כואב לי מאוד. אז בואי שבי, בואי תשלחי שם. זהו, אני אשב ממול, כי כשאני עושה ככה זה ממש... אז בואי נשמה, בואי שבי שם. סליחה. זה בסדר. לא רוצה שבאמצע שיעוררו את הגב שלי ככה. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, תסתכלו טוב, יש פה כמה דברים שאני רוצה לגעת בהם. אמרת לכם שנדב ואביהו התעברו בתוך פנחס, וכשהם התעברו בתוך פנחס לקח את הרומח. מה חשוב בקריאת שמע? אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, רק שנייה. יש בקריאת שמע, צריכים שתיים להיכנס בו על מנת שיוכל לבצע את זה. קריאת שמע, טוב. כן. אבל תראה מה זה, היה צריך להיכנס שתיים בו על מנת שיוכל לעשות את זה. כן, נכון. כתוב כך, במסכת ברכות דף ה', תקשיבו טוב, זה ממש חשוב לקריאת שמע של לילה, תקשיבו. כל הקורא קריאת שמע על מיטתו מזיקין בדילין ממנו, וכאילו אוחז חרב פיפיות בידו. חרב פיפיות זה חרב עם שני שיניים כאלה שנפתחים לשניים. למה? עכשיו אני הבאתי לכם הזוהר הקדוש, אני רוצה שקשיבו טוב. הזוהר הקדוש אומר כך, בפרשת בלק כתוב כך בזוהר הקדוש, לא ישכב עד יאכל טרף. זאת אומרת, עד שיאכל, את מי הוא יאכל? את המזיקים. תקשיבו למה, מה הוא לא ישכב? אלא בכל לילה ולילה, כתוב ככה, קד ברנש איהו אזיל בפיקודי דמריה, להשכיב על ארסיה עד דקטיל א' ו-125 מעינון זיינין בישין. עכשיו אני אסביר לכם. כתוב כך, שבכל לילה ולילה, כשאדם הולך לישון, והוא הולך בדרך השם לישון, מה זאת אומרת בדרך השם? שהוא יושב על המיטה ואומר שמה ישראל, קריאת שמה, לפני שהוא הולך לישון, הוא הורג, הוא גורם לכל המזיקין, יש בדיוק, כשהוא שוכב עד יאכל טרף, עד שהוא הורג 100,000, 120,000, 125 מזיקין. תדעו לכם, הקבלה אומרת, הזוהר הקדוש אומר, שיש 1,125 מזיקין בעולם. כשאדם אומר קריאת שמע בעל המיטה, זה מאוד חשוב, הוא מבטל אותה מעליו. כשהוא אומר קריאת שמע, אתם יודעים כמה זה חשוב קריאת שמע של המיטה? יתרה כן, קריאת שמע בראשי תיבות זה כנגד קנאה ושנאה. כל השנאה והקנאה שיש לאנשים עליו באותו יום, מה קורה? זה מזיקין. כל המלאכים הרעים שיצר מהאבונות שלו זה מזיקים. הוא מבטל אותם דרך קריאת שמע שעל המיטה. הזוהר הקדוש אומר את זה בפירוש. זאת אומרת שנשים יקרות, זה כל כך חשוב לומר קריאת שמע שעל המיטה. אנחנו לומדים את זה מהפרשה הזאת. אני אביא לכם כמה הלכות בפרשה, בלי נדר, שאני אספיק כל מה שאני רוצה. בתוך הפרשה, חשוב מאוד קריאת שמע שעל המיטה, כי גם הזוהר הקדוש אומר שזה בדלים כל המזיקים. ממש מורידים מעצמו, מוריד מעצמו את המזיקין האלה, מוריד פרק שירה, אותו דבר, זה גם קריאת שמע. פרק שירה, יש שעות מסוימות, זה כשאת נכנסת למיטה לישון, אין שעה מסוימת, אין שעה מסוימת, אני נכנסת למיטה לישון, קריאת שמע שעל המיטה. זה לא משנה מתי. איפה אתה? אסור לדבר. לא, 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 אסור. לא, לא, לא. אפילו את לא. וגם אני אגיד לך משהו. אבל מותר דברי תורה, אלא אם כן את אמרת, יש, אני אראה לך את הפתיחה של שמע של המיטה. ואסור, ואסור, אחרי הקריאת שמע לשתות ולאכול. כלום. להיכנס למיטה. לא, זה לא ביום. זה בלילה, קריאת שמע שבחרת בלילה, כשהמזיקים נמצאים. המזיקים פועלים בלילה. הם פועלים גם ביום, זה מחטאים של בן אדם, אבל בלילה הם ממש נמצאים. למה? איך מזיקים? איך מגיעות הנשמות של צדיקים גדולים לתוך מטיפתות של מעלה? אז תדעו לכם שבדרך כשהנשמה יוצאת, יש, אנחנו לא רואים את זה, אבל זה קיים, יש מזיקים, רוחות רעות בדרך. הם לא נותנים לנשמה להגיע, הם מפריעים לה בדרך. אם אדם עשה חטאים, הם מפריעים לו המון בדרך, הם לא נותנים לו להגיע למעלה, מה שהוא צריך לעשות. אבל הצדיקים מראים את הדרך. את השבילים הנקיים, אתם יודעים, השבילים המוארים לעבור דרכם, הצדיקים רואים אותם, כי פותחים להם את השבילים, מהירים להם את הדרך, שהגיעו למקום הנכון.
זה הצדיקים של הדור, הם יכולים להגיע, ואז ככה הם יכולים ללמוד במטיפת של מעלה, הם בלילה, הנשמה שלהם לומדת תורה, ואז היא יורדת למטה, ומראים להם מה עתיד לקרוא, מראים להם נבואות ממש. אבל אנחנו, שאנחנו בינוניים, אני מקווה שהקדוש ברוך הוא יפתח לנו את השערים, נראה לנו מתאמצות, להגיע לדרך הנכונה, וכל המזיקים האלה ייבדלו מאיתנו. הזוהר הקדוש אומר שיש 1125 מזיקים, והם נוצרים כתוצאה גם מעבירות של האדם, וכבר אמרתי לכם שבדרך כלל העבירות של האדם, אומר המדרש, שהעבירות של האדם, שהמלאכים הלא טובים שיוצר האדם הם מלאכים אימומים, שיהודי יוצר מלאכים לא טובים. יישר כוח, אני מאמינה שחסלת אותם, אל תדאגו. גם אסור לאכול יש לפני שאחרי זה לא שותים למיטה וזהו. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, שאומר המדרש שמלאכים לא טובים שאנחנו יהודים יוצרים הם מלאכים מימומים. למה? כי אין יהודי שאין לו חרטה בפנים, שלא מרגיש שזה לא בסדר מה שהוא עשה, ובגלל ההרגשה הזאת של החרטה המלאך נוצר בעל מום, או שהוא כפיסח או שהוא גידם, כמה שקורה לו יש לו מום, הוא לא מלאך שלם. ברוך השם טוב שזה ככה. אז אני רוצה להמשיך ולומר לכם, נשים יקרות, תשימו לב. כן, זה טוב. כן, כי סימן שיש חרטה. ואני רוצה לומר לכם שכתוב עושים משהו רע, הנשמה מרגישה. כן, הנשמה מרגישה. הגוף או לא, הוא בהמה הגוף. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם כך, כתוב בקנו את קינתי בתוכם, בתוכם, סליחה. עכשיו תשימו לב, זאת אומרת שמה שעשה פנחס עשה בתוך כל קהל עם ישראל, בכדי שכולם יראו מה הוא עשה. ועכשיו השאלה נשאלת, שמדוע עשה את זה קודם כל בתוכם? מה העניין של בתוכם? יש שאלה נוספת, כתוב כך, רק שנייה, כתוב כך, בקנו את קינתי בתוכם ולא חיליתי בני ישראל בקינתי. אבל אומר לפני זה המדרש, אומר מקרא, השיב את חמתי מעל בני ישראל. ונשאלת השאלה, מה זאת אומרת השיב את חמתי? תסתכלו מה הוא עשה. תראו, הרי הקדוש ברוך הוא כמעט קבע כליה לעם ישראל. חמתי קשורה לצדקה. איזה צדקה אנחנו יודעים בפרשת כי תישא? מחצית השקל, נכון? כשהקדוש ברוך הוא אמר להביא, כשעם ישראל הביאו צדקה, הוא אמר להם להביא מחצית השקל. אתם זוכרים? תשימו לב כמה שזה יפה וכמה זה קשור. אומר המדרש דבר מאוד יפה על זה. הקדוש ברוך הוא, כשאדם נותן מחצית השקל, כשהוא נותן צדקה, אז כתוב צדקה תציל ממוות, נכון? איך היא מצילה ממוות? הצדיק של מחצית, הרי אמרת לכם, למה דווקא מחצית ולא עשירית ולא 20 חלק של השקל ולא שקל וחצי? למה מחצית? כי מחצית הצדיק זה צדקה, כנגד צדקה זה נוטריקון של צדקה, ואז אתם רואים שזה מקרב חיים ומרחק את המת. אתם רואים? מקרב חיים ומרחק את המת. מה עשה זמרי בן, מה עשה, סליחה, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן? תסתכלו מה קורה כאן. הוא לקח את המת, אתם רואים? כבר הייתה כליה על עם ישראל, וגרם למת הזה להתבטל בפני החי. זה חמתי. הקדוש ברוך הוא אומר, אני תכננתי כבר לקלות את עם ישראל בגלל הזימה, כי הזימה גרמה לעבודה זרה. מרגע שלקחו בנות מניין ובנות מואב וזנו עם עם ישראל והשתקעו, גרמו להם לעבוד לבעל פאור, ובעל פאור זה אחת עבודות, באמת עבודות הזרות הכי מגעילות שיש. אני לא יודעת, זה עבודה שלא נדע מצרות. מה זה? מה זה? זה פי הטבעת, זה עבודה ממש, מה זה סדום? זה ממש מאוד לא, זה לקחת את הפסולת של האדם ועובדים עם פסולת של אדם. אז תדעו לכם, גרמו להם בגלל השקרות. תקשיבו, אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, אמר הקדוש ברוך הוא, כל המעמות הקדשיות האלו, תסבירי אוי, עד רבה, אנחנו אומרים שאנחנו עכשיו יותר גורים מהם. אני אסביר לך למה. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, אני אסביר את זה יותר מאוחר בסוף השיעור, כי לא מתאים לי. אני רוצה להמשיך. אני רוצה לומר לכם
שהוא לקח ברגע שהוא עשה בעצם, מה הוא עשה? הוא עשה צדקה לעם ישראל. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, שאמרו עליו שהוא בן פוטי, פוטי הכוונה היא לבן יתרו, שלקחו אותו כביתו של יתרו, הייתה נשואה לאלעזר הכהן, ואמרו שבסך הכל היה מפתם עגלים בשביל עבודה זרה, אמרו על בני ישראל, לקח ומה עשה? עשה צדקה עם עם ישראל, כי הייתה צריכה להיות כליה, מוות על עם ישראל, ובמקום זה הוא הביא חיים. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, השיב את חמתי, זה לא סתם, לא את זעמי, אלא חמתי מעם עם ישראל, לא נבחר, המילים במקרא הם לא נבחרו סתם. יש להם מהות לכל מילה, בכל אות בתוך המקרא. השיב את חמתי מעל בני ישראל, זאת אומרת שאת המת הוא הרחיק, אתם רואים? הוא שם פה ובחי, עכשיו עטף אותם חיים את עם ישראל, ונעצרה המגפה. אבל אתם תראו שהמגפה נעצרה אחרי, כלומר פנחס עשה את מה שהוא עשה אחרי שהתחילה כבר המגפה. ונשאלת השאלה, מדוע פנחס לא הרג מלכתחילה ולא מנע מלכתחילה את המגפה? אז מספר המדרש שלפני שהגיע זמרי בן סלו, היה כתרוג מאוד גדול בשמיים, כי ראו מה קורה עם עם, עם, עם ישראל, וראו שהם זונים בשיטים. אז היה כתרוג מאוד גדול, אבל היו גם מליצי יושר שאמרו שהם אנוסים, הם שיקורים, הם לא יודעים מה הם עושים, הם לא עושים את זה מתוך, מתוך פיקחות, הם עושים את זה מתוך זה שהם לא יודעים בכלל, הם שיקורים, הם לא יודעים מה הם עושים. ולכן היה בעצם סינגור על עם ישראל, אבל כשהלכו לזמרי בן סלו והוא בא עם המדיינית, הוא לא היה שיקור, הוא בא מפוקח, ואז הכתרוג בשמיים הגיע כדי כך שכבר החליטו על כליה על עם ישראל, להרוג את כל עם ישראל. כבר החלט על כליה על עם ישראל. ולכן באותו רגע, ברגע שהוחלט, הכתרוג היה כזה והוא הגיע, כי אחרת מה קורה? מאחר וכולם היו שיקורים, אי אפשר להאשים אותם במעשה. יש להם, יש פה סינגור עליהם. אבל מאחר וזמרי בן סלו פיקח והוא לא שיקור, והוא בא בדעה צלולה למשה רבינו ועשה את מה שעשה, אז הכתרוג נעשה מאוד גדול על עם ישראל, ולכן רצו בעצם לחלות את עם ישראל. וכשהגיע הכתרוג לכזה מצב, הלך פנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן, לקח את הרומח עם, שהיה, עם כמו שתי פיפיות, חרב עם שתי פיפיות, ממש רומח עם שתי פיפיות, והרג את שניהם בתוכם, בתוך עם ישראל. למה? כי תדעו לכם שעם ישראל ברגע שראה את זה ולא הגיב ונתן לו להרוג אותם, סימן שהסכים עם המעשה שלו, ואם הם הסכימו עם המעשה של פנחס, סימן שהם לא התכוונו לעשות את זה במזיד. זה הם היו אנוסים ולא חטאו במזיד, ויש הבדל גדול בין לחטות במזיד ולהיות, תדעו לכם, שתיקה אינה כהסכמה. ואם הסכימו עם פנחס עם המעשה שלו, סימן שהם כולם הסכימו עם זה שהמעשה הזה הוא פסול ולא ראוי לעם ישראל, וזה חילול השם גדול. תדעו לכם שעם ישראל, כתוב שהם היו בוכים, כתוב כך בסוף פרשת בלק, והם הבוכים פתח אוהל מועד, אומר המדרש, הם לא סתם בכו. כתוב יונתן בן עוזיאל, התרגום יונתן בן עוזיאל אומר, הם בכו וקראו קריאת שמע. למה קריאת שמע? מאחר ואם יש חילול השם ברבים, חייבים לעשות קידוש השם ברבים. קידוש השם ברבים זה קבלת עול מצוות, עול מצוות זה שמע ישראל. לכן עמדו כולם וברכו פתח אוהל מועד וקראו שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, על מנת שהקדוש ברוך הוא ירחם עליהם ויציל אותם מהמגפה שנוצרה. כי ידעו אם הם דנים אותם כמזידים, יש כליה על כל עם ישראל. ולכן הוא העביר את חמתו של הקדוש ברוך הוא מעם ישראל. זה לא סתם, הוא העביר את הכליה מעם ישראל והביא חיים לעם ישראל. כן. סליחה, יש משהו שקצת אולי לא ברור לי. למה הפרשה של מחצית השקל הייתה לפני פנחס? זה צריך להיות כאילו אחרי שפנחס. לא, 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 אני נתתי רק השוואה, זה השוואה. רק השוואה. רק השוואה. להסביר לכם את החמתי, לא, לא. אוקיי, זה הבנתי. להסביר זה השוואה, הוא עשה צדקה עם עם ישראל, אז נתתי לכם את הצדקה, מחצית השקל, איך זה קשור. תסתכלו מה הוא עשה. פה יש לנו מת, עוטף את החיים במחצית, אז בכדי שהצדקה תגרום לחיים, אז לוקחים את הצדקה, מכניסים אותה, את הצדיק באמצע, ואז נוצרו לנו חיים ומרחיק את המת. כאן כבר המת היה, כבר קבעו כליה עליהם. אז הוא לקח וחסם אותו עם חיים שנתן לעם ישראל דרך הצדקה שהוא עשה להם. איזה צדקה הוא עשה? בזה שהרג את, את, את הזמרי בן סלו, נשי שבט כשמעון. את אמרת שאת לא טעית, זה נכון, שאליעזר היה נשוא לבת של יתרו? כן. גם אליעזר? אלעזר הכהן. היה נשוא, כן, לכן צחקו ממנו, שאמרו לו שהוא שייך לפוטי, כי הוא מהצד של האימא שלו,
הוא בן פוטי כאילו, הוא נכדו של אהרון, אבל הוא גם הנכד של יתרו. פוטיאל זה יתרו, זה שם נוסף ליתרו, היו לו שבע שמות. הבנתי, אבל משה נשאו לציפורה, גם אלעזר הבן של הכהן הגדול. כן, מתגיירו, הרי יתרו גייר את כולם. כולם מתגיירו, כן, הם מתגיירו כולם. הרי את יודעת, אמרת לכם שיתרו, סיפרת לכם שיתרו חזר וגייר את כולם. כן, מהזוהר הקדוש, מהמדרשים, זה בראשית, זה כל, זה מדרש רבה, זה כולם ביחד. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, מה שאני מביאה לכם, זה מהרבה מדרשים. אתם תראו, זה מדרש רבה, זה מדרש תנחומה, זה ילקוט שימוני, ואני מביאה לכם מהזוהר, אני מביאה לכם מאור תורה, שזה הרבה קבלה, זה אור תורה, זה ספר של תימנים, שזה ספר אחד כזה. יש אותו פה, הנה. תדעו לכם, הרבה ממנו זה בראשי תיבות, מאוד קשה להבין אותו, הוא מוכר חמישה חומשי תורה, אבל שתדעו לכם שיש בזה מועט שמחזיק מרובה בקנה מידה מאוד גדול. חמדת ימים של הרב שלום שבזי, גם מזה אתם מקבלות. אתם מקבלות מהרבה מיד, אתם מקבלות כאילו מכל המטעמים שיש לנו, מה שאני יכולה לעשות. ישר כוח. אני מביאה לכם. זה כוח. זה כוח לכם. אז בואו נמשיך. אני רוצה... אני רוצה לו, ואז שאני מכינה לכם את השיעור, זה במיוחד לאוזניים שלכם. כי אפשר ללכת מכל מיני אספקטים ונקודות. אני מכינה במיוחד. אני מכינה במיוחד לאלה שנמצאים. אני מכירה אתכם, אני... אז בואו נמשיך. אני רוצה לומר לכם כך. אני רוצה... מי זה בעצם פנחס? מחקתי את פנחס פה. אבל אני רוצה לומר לכם, מי זה פנחס? פנחס, בן אלעזר... בן אלעזר, בן אהרון הכהן. זה מאוד חשוב. אמרתי, יחסו אותו בגלל שאמרו לו איך הוא העיז... דרך אגב, איך הוא העיז להרוג? אני אתן לכם תשובה, זה מאוד יפה. איך הוא איז בעצם להרוג נשיא שבט שמעון? זה לא סתם אדם. הוא איז להרוג. אז אמרו עליו פוטיאל, בן פוטי, שאביו היה לוקח, מפתם עגלות, כאילו בשביל להקריב אותם קורבן לעבודה זרה, הלך והרג נשיא שבט מישראל. אמרו עליו כך ורצו לבוא ולהזיק לו. אז מספר המדרש כך, מדוע בעצם, מה קרה לזמרי? זמרי שהיה כל כך חש... נשיא שבט שמעון, זה לא סתם בן אדם, זה נשיא. נשיא זה אדם גדול, הוא תלמיד חכם. תדעו לכם שבלעם ידע שבקבלה מפה לאוזן עבר ממעמד הר סיני עד אותו זמן שיש, צריך להגיע משיח בן דוד, מבנות מואב צריך להגיע משיח בן דוד, יש ניצוץ של קדושה. זמרי בן סלו חשב שמאותה אחת זה ניצוץ של קדושה, ששם נמצא, כי הייתה נסיכה שם בעצם, והוא טעה בזה, כי המדיינית הזאת לא הייתה אחת שהיה בניצוץ של קדושה. אבל חשבו, תדעו לכם, חשבו שממנה, כנראה זמרי חשב שממנה יצא הניצוץ של הקדושה. ולכן זה לא שהוא התכוון באמת לעשות רע, זמרי בן סלוק, הוא היה באמת צדיק, הוא היה איש גדול, היה נשיא שבט שמעון. אבל אומר המדרש שהוא חשב שממנה יצא בעצם משיח בן דוד, הניצוץ של הקדושה. הרי אמרת לכם פה בשבוע שעבר שבלק ידע שנמצא, והשליחים באו וקסמים בידם, ואמרת לכם מה זה בידם? אמרו לבלעם, בית זה כנגד בן, יוד כנגד ישי, דלת כנגד דוד, ומם כנגד משיח. זאת אומרת שהם הראו לו והסבירו לבלעם שיש להם את הניצות של משיח בן דוד בקרבם, ועם ישראל ידעו את זה. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן לו את בריתו שלום. ואומר המדרש, פנחס הוא אליהו הנביא. פנחס הוא אליהו הנביא. פנחס בן אלעזר. בן אהרון הכהן הוא אליהו הנביא. פנחס הוא אליהו, אליהו הנביא. תקשיבו נשים יקרות, אני רוצה לתת לכם הסבר. פנחס הוא הולכת של אהרון. כן, כן, אבל פנחס הוא אליהו הנביא. אומרים, מספרים על אליהו הנביא שזה אליהו ארבע, הוא נקרא אליהו הנביא, נקרא במסכת ככה כתוב בזוהר הקדוש, כתוב כך: ידוע כי בשעה שכינה פנחס קנאות השם צבאות כדי להרוק את זמרי בן סלו, פרחה נשמתו של פנחס מרוב פחד. כאשר ראה את שבטו של זמרי שבא להורגו, זאת אומרת שבט שמעון, כתוב, ובאותה שעה פרחה נשמתו, נכנסו בו שתי נשמות של נדב ואביהו, זה נקרא גלגול בחיים, זה עיבור, בני אהרון שמתו לפני השם על שהקריבו אש זרה אשר לא ציווה אותם. עכשיו אני ממשיכה, תקשיבו טוב. האריז"ל אומר בהקדמה למד בית, אני הבאתי את האריזל, בהקדמה למד בית, בשער הגלגולים, כתוב כך.
אני רוצה להראות לכם. במסכת ברכות דף פי א', כתוב בזה לשונה, תנה מיכאל באחת, גבריאל בשתיים, אליהו בארבע. קוראים לאליהו, נביא אליהו בארבע. אליהו, ככה כתוב, אליהו בארבע. ואומר על זה שר הגלגולים בהקדמה למד ב', תראו כמה זה יפה. מי זה אליהו הנביא? אליהו הנביא זה פנחס, זה הוא עצמו, זה פנחס, נדב ואביהו. ארבע גלגולים יש פה בתוך אליהו. ארבע נשמות. פנחס, נדב ואביהו. אבל איפה מופיע שאליהו זה פנחס? אז אני אומרת לך, במסכת ברכות, הנה עכשיו אני אומרת לך, במסכת ברכות כתוב, אליהו ארבע. האריז"ל מתרגם את זה, זה הכל מגיע מהזוהר הקדוש. האריז"ל אומר כך, תקשיבו טוב, אני אקריא לכם, ונמצא כי ארבע בחינות נכללו בפנחס. האחת היא נפש פנחס עצמו כשנולד, כי אף, לא אמשיך את זה, אני אסביר את זה אחר כך. השנית היא נפש נדב ואביהו, כשבא בסוד עיבור, זה גלגול בחיים, וגם זו נפש אחת נקראת בלא שתיים, כנודע מספר הזוהר בפרשת אחרי מות, דנדב ואביהו תרי פלגי גופה הבו. והשלישית היא נפש הנקראת אליהו התשבי משורש גד. והרביעית היא נפש הנקראת אליהו דשורש בנימין. אבל בכללותם, זה עושה לזה פשוט יותר, שתבינו, זה אליהו הנביא מכיל, פנחס מכיל את עצמו, את נדב, את אביהו ואת אליהו הנביא. כולם באליהו הנביא. למה? מאחר ושבטי ישראל, למה בעצם מגיע לפנחס להיות אליהו הנביא ולבשר את הגאולה באחרית הימים? הוא מבשר את הגאולה. מדוע מגיע לו לפנחס? כי תראו, אומר הזה המדרש, הקדוש ברוך הוא אמר, מאחר והוא קינה את קינתי, את קינת השם, הוא אומר, והציל את עם ישראל מקליה, אז אומר המדרש כך, זמרי בן סלו חשב שבעצם כל שבט שמעון חשב שבעצם ברגע שהוא עשה את זה והרג את המדיינית, בעצם כל הניצוץ הוא הרג, כאילו איך יצא ניצוץ משיח בן דוד? אמר הקדוש ברוך הוא, הטעות הייתה בחשיבה שהניצוץ הייתה במדיינית הזאת. הניצוץ של משיח בן דוד, חותר בן ישי, נמצא ברות המואביה, בבת של עגלון, מלך מואב, ברות המואביה הוא נמצא. ולכן אומר המדרש, מאחר וחשבו עליו שהוא מנע, שהוא כאילו עשה דבר חס וחלילה מאוד גרוע, שהוא מנע את אחרית הימים, דרך זה שמנע את הניצוץ של משיח בן דוד, הקדוש ברוך הוא אמר, אני אראה לעם ישראל, מידה כנגד מידה, אני אראה לעם ישראל שהוא הציל אותם, והוא גם זה שלו הזכות להודיע על משיח בן דוד, על ביאת משיח בן דוד. לכן אליהו הנביא המבשר, הוא זה שבא להודיע על משיח בן דוד. הוא קיבל את הזכות מידה כנגד מידה על מה שהוא עשה. תתארו לכם מה זה. תראו איזה יפה התורה שלנו. ממש מידה כנגד מידה הוא קיבל. אני רוצה לומר לכם, תדעו לכם, למה הוא זכה לתקן את נדב ואביהו? כי מספר המדרש, הרי אמרת לכם שנדב ואביהו עשו אש זרה אשר לא ציווה אותם. מה זאת אומרת? הם בעצם הורו הלכה בפני רבם, בפני משה רבנו. מי שתלמיד שמורה הלכה לפני רבו חייב מיתה. אתם זוכרים שסיפרת לכם על רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עלינו? שנשלח איתו אחד הבנים של אחד התנאים, והוא פחד מאוד, ביקש ממנו להישבע לו בשבועה שלא ייגע בבן, שלא יקפיד על הבן שלו, שאם במקרה יורה הלכה לפניו, אתם זוכרים? והם היו בספינה, והוא כן הורה, הוא כאילו אמר בשקט, ורבי שמעון בר יוחאי שמע אותו, והוא נעשה חולה בסכרת, ואז נזכר שהוא הבטיח לאביו שהוא לא יקפיד עליו, ואז בא המלאך, מלאך בספינה, דרך ברגל שלו על הצוואר שלו, וכל המחלה נכנסה בו והוא התרפא באותו רגע. לכן נדב ואביהו שהורו הלכה בפני רבם שלא כדין קיבלו מיתה. אבל פנחס פה גם הורה הלכה בפני רבו, אמר לו כמדומני שלימדתנו במעמד הר סיני. בפירוש הוא אומר שהבועל הרמית קנאים פוגעים בו. הוא אמר לו כמדומני שלימדת אותנו את זה. אז הוא עוד פעם הורה הלכה לפני רבו וקיים את ההלכה לפני שהוא שמע אפילו מה צריך לעשות, קיים את זה. אבל זה בגלל שזה הכרח. אומר על זה המדרש כך, שבמקום שאין חוכמה ואין תבונה ואין עצה נגד השם, כל מקום שיש חילול השם אין חולקין כבוד לרב. זאת אומרת, במקום שיש חילול השם וחייבים מיד להציל את עם ישראל מקליה, והרב לא זכר והתמהמה בהלכה, חובה על התלמיד להגיד את זה ולקיים את זה, מיד לקיים. עכשיו אני אגיע לדברים, מפה אנחנו נמשיך נתגלגל הלאה. לבריאות. כתוב כך, תסתכלו. כתוב כך, בסוף פרשת, שנייה, מספרים.
כך, בסוף פרשת בלק כתוב כך, והנה איש מבני ישראל בא ויקרא ולחב את המדיינית לעיני משה. שימו לב, לא כתוב השם שלו, נכון? לא כתוב, כתוב איש מבני ישראל ויקריב את המדיינית, לא שם שלו ולא שם שלה. לעומת זאת פרשת פנחס כתוב ככה, איפה זה? בשם איש ישראל המוכה אשר הוכה את המדיינית, זמרי בן סלו נשיא בית אב לשימוני, ושם האישה המוכה המדיינית כוזבי בת צור ראש אומות בית אב במדיין הוא. לכאורה מה זה תמוע? שאחרי שמתחיל פרשת פנחס ואנחנו שומעים שפנחס מקבל את בריתו שלום, את בריתי שלום, את הקדוש ברוך הוא נותן לו, הכל פתאום מופיע השם, מופיע השם של, של זמרי בן סלו והמדיינית כוזבי בת צור, ובמקום שמתייחסים להם שהם באים למשה רבינו לא מופיע השם, ולא מופיע אחרי זה גם כשהוא רג אותם, לא מופיע, וזה מופיע רק אחרי זה בפרשת פנחס. מאוד תמוע, איך זה לא מופיע? אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, מפה לומדים על חיבוט הקבר. עכשיו תרשו לי להסביר לכם, אני רוצה לתת לכם כמה דברים. נשים יקרות, תקשיבו טוב. אפשר, תקשיבו טוב. אני רוצה לומר לכם. אין סיוטים. זה מאוד מפליע, ותביאו לי, אני רוצה ללמד אתכם כמה הלכות וכמה דברים. שנצא מפה היום עשירות בתורה, בעזרת השם. אז אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, בכוונה גדולה להגיד שמה ישראל, שבדלים כל המזיקים. נשים יקרות, תקשיבו טוב, בואו נלך דבר. אני רוצה להתרכז, כי יש לי הרבה מידע להעביר לכם. אז תביאו לי בבקשה. מה זה חיבוט הקבר? תדעו לכם, כשאדם קוברים אותו באדמה, בא המלאך הממונה לקבר ושואל אותו לשמו, מביץ לו, שואל אותו לשמו. עכשיו אם האדם צדיק, שואל אותו לשמו. אם האדם צדיק הוא יודע את שמו, זוכר את שמו. אם האדם הוא רשע ועשה עבירות הוא לא זוכר את שמו, מכה אותו המלאך עד שהוא זוכר את שמו. מכות נמרצות מכה אותו. תדעו לכם, מי מרגיש? הנפש והנשמה מרגישה. הגוף לא מרגיש כלום. כשהגוף מת, תתקעו אותו, לא מרגיש. אבל תדעו מי מרגיש? הנשמה. תדעו לכם, עכשיו אנחנו מרגישים כאב, נכון? אם נתקרנו בסיכה, אז אנחנו מרגישים. הכאב הוא של הנשמה עצמה, כי היא מולבשת בתוך הגוף. תתארו לכם איזה כאב היא מרגישה בחיבוט הקבר. כשמכה אותה, איזה כאב. אתם לא יודעים, לא מבינים איזה יסורים על העוונות שהוא עשה. תדעו לכם, קנאה זה רקב עצמות. אדם שמקנה בעולם הזה, אם הוא תפס שהוא קנאי ויש לו מידה לא טובה, הוא חייב לעבוד על זה בעולם. זה התיקון שלו בעולם הזה. קנאה זה אחד הדברים הכי גרועים, כי קנאה, תאווה וכבוד מוציאים את האדם מן העולם. כבר אמרתי לכם בבראשית שהטיפה של מלאך המוות על החרב, כשמלאך המוות עומד מול האדם, כשהוא עומד לפני שהוא לוקח את הנשמה שלו, יש לו טיפה על החרב. הטיפה נופלת, למה נופלת לו לתוך הפה? מדוע פותח האדם את פיו? מאחר והוא רואה את מלאך המוות מלא עיניים שלו נדע מצרות. כל עין היא כנגד כל עבירה של אותו אדם. כל העבירות של האדם נראות בתור עיניים בתוך מלאך המוות. אנחנו צריכים שמלאך המוות לא יהיה עיניים בכלל. הוא יהיה סומה. בכלל לא יהיה לו עיניים. אבל תדעו לכם שכל מלאך המוות מכיל עיניים. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, הטיפה עצמה נוצרת מהחטאים של האדם. הקנאה, התאווה והשלוש האלה. כי הכל מתחיל מקנאה. מזה נוצרת הטיפה. לכל אדם נוצרת הטיפה מהמעשים שלו. עכשיו מרגע שרואה, רגע אני כבר אסביר גם את זה, אני אתן לכם כבר. בנות תקשיבו, נשים יקרות, רגע תנו לה לדבר, יש לי הרבה מה להגיד כאן, אז תביאו לי להתרכז שאני יכולה לתת לכם הכל. נשים יקרות, תקשיבו, למה נפתח לאדם הפה? מאחר והוא רואה את העיניים שממלאות את מלאך המוות, הוא נבהל, נפתח לו הפה מהבהלה, ואז נכנסת הטיפה שהוא יצר בחיים שלו מהקנאה, מהתאווה והכבוד שמוציא בדיוק תרתי משמע, מוציא את האדם מן העולם. הוא יצר את הטיפה הזאת בחיים שלו, במה שהוא עשה במהלך החיים שלו, בחטאים שלו. הטיפה הזאת נכנסת לו לתוך הפה, ממנה הוא מוריק, ממנה הוא מסריח, ממנה כל הדברים קורים, מתוך אותה טיפה. עכשיו אני רוצה לומר לכם, בחיבוט הקבר, כשאדם עשה עבירות, הוא לא זוכר את השם שלו. הוא לא זוכר, הוא מקבל מכות על זה. מכות נמרצות המלאך נותן לו. איזה שם הוא לא זוכר. אנחנו אומרים תפילת 18. סליחה שנייה. בן שלום. עכשיו אנחנו אומרים ככה, בסוף תפילת 18. אלוקיי, אנצור לשוני מרע.
עכשיו תסתכלו, נכון? אתם אומרים את זה, זה אחרי ברכת הכהנים בתפילת עמידה, תפילת 18. ואז בקטע הזה אנחנו מגיעים בענני, ואחר כך יהיו לרצון עם ראי פי ויגענו בלפניך שם צורי וגואלי. בחלק הזה אתם צריכים להזכיר את השם שלכם, צריכים להזכיר פסוק מהתורה שמתחיל באות הראשונה של השם שלכם ומסיים באות האחרונה של השם. בסוף השיעור תבואו אליי, אני אביא לכם את השם שלכם בתורה. אני נתתי כבר פעם, אני אתן למי שאין לי, אין, אני אביא לך בסוף השיעור, אני אתן. תדעו, כתוב אלוקיי בנות, זה מתחיל באלוקיי, כתוב ככה, אלוקיי צור לשוני, צור לשוני מרה בשפתיי מדבר מרמה. ואז אנחנו באותו קטע ממשיכים, אנחנו ממשיכים באותו קטע, ואז יש בענני כאן בקטע הזה, פה בחלל הזה, בין זה לבין יהיו לרצון, יהיו לרצון לפני, אמרתי בין זה לזה, בענני לפני יהיו לרצון, בין הקטע הזה צריך להזכיר את הפסוק שמתחיל באות הראשונה של השם הפרטי ומסתיים באות האחרונה של השם הפרטי. איפה הפסוק הזה? בתורה, אני אביא לך בסוף השיעור, תבוא אליי ואני אביא לך, בסדר? מהתורה, וכל בן אדם צריך לדעת אותו, ואז ששואל אותו לשמו צריך, ואז ששואל אותו לשמו. נו, בסדר, בסדר, כולם רוצים לדעת, זה בסדר. אני בסוף השיעור אתן לכם, לכל מי שאין בבריאות, אני אתן. בלי נדר בעזרת השם. אז אני רוצה, אז כששואל אותו לשמוע, הוא צריך לזכור את הפסוק הזה. כשאדם נקי, אין לו שום בעיה לזכור את הפסוק. תדעו לכם, מאיפה מגיעות הקליפות של השכחה? מהסמך מים. מי זה הסמך מים? זה היצר הרע. מה זה היצר הרע? היצר הרע, שלושה תפקידים יש לו. הוא היצר, מסית אותנו לעשות דברים לא טובים. הוא המקטרג, הוא הולך כך למעלה כל לילה לקטרג עלינו. תראו, הוא לא, הוא ביזי, הוא כל הזמן עסוק. הוא גם עולה למעלה, והוא גם מלאך המוות. הוא מלאך המוות, שלושה תפקידים יש לו. אבל הוא הבן הסמך. הוא היצר, הוא היצר הרע, הוא המקטרג, והוא מלאך המוות. הוא מבקש מהקדוש, אחרי שמקטרג מהקדוש ברוך הוא רשות להוציא את הגזר דין, להרוג את הבן אדם. אני רוצה באחרית הימים בעזרת השם ושחט ליצר הרע. אבל אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, איך אנחנו זוכרים? הקליפות של הסמך מן גורמים לנו לשכחה. איזה קליפות? קליפות של אבונות. כשהנשמה יש עליה אבונות, כשהנשמה לא רגועה, היא לא שמחה במש, איזהו העשיר השמח בחלקו. מתי לבן אדם יש קינה? כשהוא לא שמח במה שיש לו, כשהוא לא מבין שהוא בא, אני רוצה לומר לכם מה אומר פלא יועץ, כשהוא לא מבין שהוא בא לגלגול הזה וכל הכסף שהוא נתן לו, כל מה שהוא נתן לו עם היצר ועם היסורים, זה בדיוק מה שהוא צריך לתיקון שלו. בשביל זה הוא בא, הוא בא לזמן קצר, הוא עורך פה. הנשמה היא זאת שנצחית. הוא רק בא לתקן את עצמו. והוא בא בדיוק בזמן הקצר הזה על מנת שבאמת הוא יעשה את התיקון לעצמו. אם הוא לא מבין את זה, אוי ואבוי לו. עכשיו, אם הוא מבין, אז הוא שמח במה שיש לו. הוא מרוצה ממה. בקצת שיש לו, הוא עשיר, הוא הכי עשיר בעולם. זהו עשיר השמח בחלקו. אתם יודעים, זה אדם, אדם שיכול לצחוק עם הבריאות, גם כשכואב לו בתוך הלב. הוא יכול לצחוק, גם כשקשה עליו הפרנסה, הוא יכול לצחוק עם הבריאות. זה אדם שאומר לקדוש ברוך הוא, תודה רבה ריבונו שבשמך יגילון כל היום, אומר רבי נחמן מברסלב, כתוב בתהילים, נשים יקרות, כתוב כך בתהילים, בשמך יגילון, בשמך יגילון כל היום. אומר רבי נחמן מברסלב, בראשי תיבות, תסתכלו, ראשי תיבות זה בחייה. גם כשבוכה אדם בתוך נפשו וצר לו ולא טוב לו, עדיין בשמחה יגילון כל היום, עדיין הוא צריך להיות שמח. תדעו לכם, כך אומר דוד המלך בתהילים. אני רוצה שתהיי בריאה, תזכי למצוות. אומר על זה ככה פלא יועץ, תקשיבו טוב, כתוב, וכך מתוך, וגם מתוך אמונת הגלגול, ידע האדם כי משפטי השם אמת, הצור תמים פועלו כי כל דרכיו משפט, ולא יתרעם על מידותיו יתברך, כמינת כמה בוערים, כלומר כמה אנשים כסילים בעם, שכאשר באים אליהם מסורים קשים, פוערים פיהם כלפי מעלה ואומרים, רבונו של עולם, מה פישי, מה חטאתי, מה חטאתי, ופשעי גברו על כל העולם, למה תעשה כל העבדך? ולו חכמו ישכילו כי הצור תמים פועלו וכל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא, נותן לאיש כדרכיו וכפרי מעללה, ולא נתקנו עלילות.
תדעו לכם, ובזכות הגלגולים אנחנו נראה, עכשיו אנחנו נעבור לגלגולים, אתם תראו מה עושה הקדוש ברוך הוא, איך הוא גורם לתיקונים, אין כזה, אין, על כל דבר שעשינו הכי קטן בעולם הזה, נפרם איתנו הקדוש ברוך הוא. למה? כי הנשמה שלנו מגיעה מתחת כיסא הכבוד, נשמות מאוד גבוהות של עם ישראל, היא לא יכולה להחזור מלוכלכת. וחלק מהדרך של התיקון שלה זה כף הקלע וארבעה גלגולים, גלגול בדומם, בדומם, ממש דומם, קירות בדומם, ממש דומם, אבן, גלגול בדומם, הנפש יכולה לחזור לתוך דומם, לתוך צומח, לתוך צומח שאתם רואים מסביב, כל הצמחים לכל מיניהם, תפוחים, ענבים, כל הצומח, בגלגול של חי, כלומר זאת אומרת חיה, כבר אמרת לכם פעם על העז שבדפקה לאריזה על הדלת בערב שבת, לפני ערב שבת ביום שישי בצהריים דפקה לו ואמר לשחוט אותה ודיברה איתו ואמרה לו שהתיקון שלה זה שישחטו אותה ויברכו עליה ועשו שחטו אותה וברכו עליה בשבת ואז לנשמה היה תיקון בחי והתיקון הכי קשה זה במדבר. למה מדבר? כשאנחנו באים בתור אדם אנחנו יכולים לעשות עוד פעם את אותם טעויות, כי כל אחד מהגלגולים דומם צומח וחי, אדם זוכר הכל, הנפש שנמצאת בתוך הקירות האלה היא זוכרת הכל, היא יודעת מה היא הייתה, איזה גלגול היא עשתה, מה היא עשתה, כל העבירות, הכל היא זוכרת. למה הוא כתוב וקירות ביתך מעידין אליך מאחר ואדם שחטא בלשון הרע, הקדוש הוא מגלגל אותו בקירות של בית ובאבן ובכלב נובח כתוב, ותדעו לכם, ולכן כתוב קירות ביתך מעידין עליך, כשנגמר הגלגול הוא עולה למעלה הנפש מתוך הקירות של הבית ומעידים על האדם מה הוא דיבר בתוך הבית, עד כדי כך. אבל גם בצומח וגם בחי בבעלי חיים הוא זוכר הכל, אם הוא היה בן מלך מה הוא עשה, מה, כל דבר הוא זוכר, והמקום היחיד שלא זוכרים זה בני אדם, אנחנו לא זוכרים. ואז מה קורה? אנחנו יכולים עוד פעם לעשות טעויות חלילה וחס, במקום לתקן אנחנו יכולים לעשות עוד יותר גרוע חס וחלילה, כי אנחנו לא זוכרים. בגלל זה אנחנו צריכים להתעורר ולזכור ולעשות באמת תיקון לעצמנו. ועכשיו אני אראה לכם את התיקונים, אני חייבת לעבור את זה, ממש מהמם, נעבור על זה ביחד, תראו איזה תיקונים יש כאן. אני רוצה לומר לכם נשים יקרות שזמרי בן סלו, זה לא סתם זמרי, כשהרג אותו פנחס עשה תיקון לנשמתו. עכשיו איך? קודם כל התחלנו בחיבוט הקבר, אמרת לכם שזמרי בן סלו עשה עבירה, זה חילול שם שמיים בפרהסיה, עבירה שרק מיטה יכולה לחפר עליה. מה עשה לו פנחס? המית אותו פה ארבע מיטות בית דין, נכון? סקילה, שריפה, הרג, חנק, ארבע מיטות בית דין. זאת אומרת שהוא הרג אותו, הוא כבר עשה לו כפרה באותו רגע, כי הוא כבר קיבל מיטת בית דין. זה כמו הסנהדרין בזמן בית המקדש, הם היו קובעים ארבע מיטות בית דין. המוות עצמו הוא מחפר. למה אומרים שאומרים שמה ישראל השם אלה כאן השם אחד, שאומרים את האחד וצריך להדגיש את הדלת, את הדלת מלשון ארבע מיטות בית דין. אני אתן לכם פרדס, תסתכלו, אחד, שאתם אומרים אחד בשמה ישראל, אם אתם מכוונות באחד, תסתכלו, אם אתם מכוונות באחד בדלת כנגד ארבע מיטות בית דין, סקילה, שריפה, הרג, חנק, ואתם מכוונות שאתם נותנות את הנשמה שלכם כאילו ממש לקידוש השם, כאילו ממש מיטה, כאילו אתם מתים באותו רגע, אז אתם מתחפרים מהעוונות של אותו בן אדם, ממש כשבאחד בדלת מדגישים אותו וחושבים, ומתרכזים בארבע מיטות בית דין, שאדם מוסר את נפשו על קידוש השם, אז הקדוש ברוך הוא מרעיף עליו בחזרה חיות. שתדעו לכם נשים יקרות, וככה זו דרך לחפר על עוונות של בן אדם, אחת מהדרכים. כמובן אדם, בן אדם לחברו, אדם חייב לבקש סליחה מחברו, חייב, חייב, כי אין כפרה. מה אם אותו בן אדם אומר לו אני לא רוצה לסלוח לך, זה בעיה שלו. השלוש פעמים שולחים שליחים, שולחים לאותו בן אדם, ואם לא זה עובר עליו. שלוש פעמים ביקש סליחה והבן אדם עדיין לא רוצה לדבר איתך, מה עושה? אז זה כבר, זה עובר אליו, זה כבר לא שייך אליו, את לא צריכה לבקש יותר וזה עובר אליו, זה על פי הלכה. בואו נמשיך, נשים יקרות, כתוב כך, מדוע הרשע שוכח את שמו? אני רוצה לחזור לספר בראשית, כתוב בספר בראשית, וכל אשר יקרא לו האדם נפש חיה, רגע, אני מוחקת את זה טוב, לא נרשם את זה כאן, הוא שמו. תדעו לכם שהאותיות של האדם נמצאות מעליו,
הקיות של השם של האדם נמצאות מעלה, והן מהוות צינור של שפע של חיות, אומר הזוהר הקדוש, זה לא סתם. חיים מקבל האדם האותיות של השם שלו. כל האותיות, אני בלי נדר אמרת לכם, אני אעשה לכם שיעור רק על אותיות א' ב'. אבל בלי, האותיות מחולקות לארבע יסודות. אש, רוח, מים ואפר. אדם מקבל חיות, כולנו מורכבים מארבע יסוד, כל העולם מורכב מארבע יסודות. הם מקבל חיות מהאותיות של השם שלו, הם צינורות של שפע. מה קורה כשאדם חוטא? כבר אמרתי לכם, אומרים רשעים בעולם הזה נחשבים מתים. למה? כי יש חמישה חלקים לנשמה. יש יחידה חיה של חלקים שלא נוגעים בהם, ונשמה, רוח ונפש. נשמה, רוח ונפש. אני יודעת שמאוחר, אבל תביאו לי לסיים עד הסוף. נשמה, רוח ונפש. כשאדם הוא צדיק, יש לו את שלושת החלקים האלה סביבו, נשמה, רוח ונפש. כשאדם הוא לא צדיק ומתחיל לעשות, ומתחיל ללכת בדרך הלא נכונה, דרך אגב, אם אדם רוצה ללכת בדרך הלא נכונה, פותחים לו את השער ללכת בדרך הזאת. בדרך שאדם מהלך, רוצה להלך בה, מוליכים אותו בה. משמיים מוליכים אותו. זאת אומרת, פותחים לו את השער. תדעו לכם, אם אדם רוצה לעשות דברים לא טובים ומזיקים ולהזיק לעצמו, במקום לזכור מה הוא צריך לעשות לעצמו, נפתח לו השער, קל לו לעשות את זה. אם אדם רוצה לעשות מצוות ודברים טובים, הקדוש ברוך הוא גם פותח ומשולח לו שליחים שיעשה דברים טובים. אדם שרוצה להתעסק בהבלי העולם הזה, הוא שולח לו חברים ואנשים שיעזרו לו להתעסק בהבלי העולם הזה. למה? כי יש שכר ועונש בעולם הזה. זה בחירה חופשית, הקדוש ברוך הוא בגלל זה נברא, נוצר העולם. לבחור בין טוב לרע. לכן יש שכר ועונש, אז הוא מקבל שכר על מה שהוא עושה טוב, ועונש על מה שהוא לא עושה טוב. אני מקווה שאנחנו כל הזמן נזכור את זה, ואז אנחנו נלך ונבחר את הדרך הנכונה, את הצד הנכון. עכשיו, אמרת לכם שנפש חיה הוא שמו, זה כתוב עוד בבראשית. זאת אומרת שהצינורות של השפע מגיעים דרך האותיות שנמצאות מעלינו, של השם שלנו. כל אחד עם השם שלו. וכל אחד יש לו ברכה, ואנחנו אמרנו, בלי נדר אנחנו נדבר על זה. כל אחד יש לו ברכה עם השם שלו. שתדעו לכם לרשע, שחוטא וממשיך מהעבירה שלו, עבירה גוררת עבירה מעבירה לעבירה, גם האותיות של השם בורחות ממנו. חוץ מהנפש לא נשאר לו כלום, נפש בהמתית שמחזיקה עוד את הגוף קיים, שם עוד יחזור בתשובה. אז גם האותיות בורחות, ברגע שברחו האותיות, אז הוא לא זוכר אותם בקבר, כשהוא נכנס ונקבר הוא לא זוכר אותם, כי ברחו ממנו גם האותיות שלו, זה ממש ברחו ממנו. אתם לא מבינים, תדעו לכם, שאומר הבעל שם, אנחנו מסתכלים בפרק קי"ט בתהילים, נכון? כתוב שם בפרק קי"ט, רק שנייה אני אביא לכם את זה, אני רוצה להקריא לכם. כתוב כך, רק שנייה, תראו. האותיות שהיא אמרה, מעלינו. כתוב בפירוש, בפרק קי"ט, פסוק פ"ט, כתוב כך, לעולם השם ברכה ניצב בשמיים. מה זאת אומרת לעולם השם ברכה ניצב בשמיים? אומר על זה הבעל שם טוב, זכותו תגן עלינו. אמן. זאת אומרת שהאותיות יהי רקיעה, שהקדוש ברוך הוא הוציא ואמר באמרה שלו, נמצאות ברקיע עד היום. אילולי האותיות שם, הכל היה חוזר לתוהו ובוהו. יהי ארץ, יש הכל, כל מה שם, יהי אור, כל האותיות מופיעות סביבנו. אנחנו לא רואים, אבל הם נמצאים. אילולי האותיות, אם לא היו נמצאות, היה חוזר העולם לתוהו ובוהו. לא היה עולם. לכן האותיות של השם גם נמצאות, הן צינורות של שפע לאדם, אבל ברגע שהוא חטא והפך להיות רשע גמור, גם האותיות של השם ברחות, ואז הוא לא זוכר. מה מחפר לו, מה מחזיר לו? אחת מארבע מיתות בית דין. מה עשה פנחס? כשעשה את זה, כשזמרי בן סלו בא אל משה רבינו, הוא חילל שמיים בפרהסיה. האותיות של השם שלו ברחו, לכן מפה לומדים את זה, מדגיש שם, תשימו לב, מפה מדגיש שם נראה שתחיבו את הקבר. זאת אומרת שכאן רואים שבגלל זה לא מוזכר השם שלו, על מנת להגיד שכבר לא היה, אפילו אותיות של השם שלו לא היו שם, בגלל שנפש חיה ושמו כבר לא היה לו את האותיות של השם. האותיות של השם שלו לא הופיעו מעליו, אבל אחרי שהרג אותו, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, הוא עשה לו את אחת מיתות בדין, ואז חזרו לאותיות של השם. ולכן פה מופיע זמרי בן סלו וכוזבי בצור. תראו מה זה. אז תשאלו אותי, אבל בסדר, זמרי בן סלו הוא יהודי.
הוא בחורי ישראל, אבל כזבי בצור, מה פתאום מזכירים את השם שלה? היא מדיינית. מה פתאום היא נזכרת שלך? תראו איזה יפה זה. מה פתאום היא נזכרת שם? אז אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, תקשיבו טוב, בואו נעשה את זה ביחד. תראו כמה זה יפה. עכשיו אני אעשה לכם ממש... כזה כמות בתורה. איזה דברים יש בתורה, אתם תהנו. אני רוצה ממש לצייר לכם את זה, אני הולכת לעבור את זה אתכם. תסתכלו. אנחנו עושות סכימה עכשיו על הלוח. בסדר? אוקיי. איך עשה תיקון זמרי בן סלו? זמרי בן סלו, ברגע שהמית אותו פנחס, זה היה התחלת התיקון שלו. אחר כך, כמה מתו במגפה בגלל זמרי בן סלו? 24 אלף. מי עשה תיקון לזמרי בן סלו? רבי עקיבא. רבי עקיבא שהיו לו 24 אלף תלמידים. למה לא נהגו כבוד אחד בשני? כי הם זכרו את העבירות שלהם עם בנות מואב המדיינים בשיטים. אתם זוכרים שמתו במגפה? הם מתו במגפה 24 אלף תלמידים בגלל... אז אני זוכרים, אמרת לכם שהם יכלו לראות, הם יכלו ברוח הקודש לראות מה היו העבירות של כל אחד. הם ראו את העבירות של 24 אלף שמתו במגפה בעקבות הזימה שהיה בשיטים. תראו כמה זה יפה. הרבי עקיבא היה, אני אתן את כל התשובות, שנייה, אני אתן לך את כל התשובות, ואז תשאלי, טוב, מה את רוצה לשאול? השאלה, זה תקופות שונות. זה גלגולים, זה נקרא גלגול, לכן אני אמרת לכם שהקדוש ברוך הוא כולו משפט, כתוב, הצור תמים פועלו כי כל ברכיו משפט, שתבינו נשים יקרות, ההתעסקות, תסגרי את זה, אני לא רואה אותה מכורה מתוקה, הדבר הכחול הזה, אני לא רואה דינה ככה. לא, זה בסדר, כי אני כל פעם משנה את התוכה. לא משנה, אבל ככה אני רוצה לראות אותה. תדעו לכם נשים יקרות. תדעו לכם שזה המסגן הורש את הפרקים. אני רוצה לומר לכם נשים יקרות, הקדוש ברוך הוא הוא בעל הכרם, הוא רואה מתחילת העולם עד סוף העולם, הוא רוצה לעשות תיקון לכל נשמה ונשמה, והנשמה חוזרת בגלגולים, היא חוזרת בחלקי נשמה, זאת אומרת שאם לדוגמה הרוח עשה את התיקון ונשאר רק הנפש שזה עשה את התיקון, היא תחזור רק בתור הנפש בתוך אותו בן אדם, ורק היא תעשה את התיקון, זאת אומרת בגלגולים זה חלקים של נשמות. אז אומר המדרש כך, שאדם שיבין שהוא חוזר בגלגול על מנת לעשות תיקון, הקדוש שהוא מחזיר אותו על מנת שימרק את עצמו, מה זאת אומרת? אם יוריד את הקליפות מעל הנשמה, שיחזור נקי כמו נוצץ כמו יעלום תחת כיסא הכבוד, ואז גם המיטה שלו היא לא בידי מלאך המוות אלא ילדי גבריאל והקדוש ברוך הוא. שתדעו לכם נשים יקרות, אז אני רוצה לומר לכם, תראו כמה זה יפה. אז זמרי בן סלו, אנחנו רואים שהתגלגל ברבי עקיבא, ומה עשה רבי עקיבא? מסר את עצמו על קידוש השם, ואני כבר אגע בזה. עכשיו תסתכלו, אנחנו עברנו למדיינית ואמרנו, למה השם שלה מופיע שם? היא מדיינית, כוזבי בצור, נכון? אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, כוזבי בצור התגלגלה, כוזבי בצור. ומי התגלגלה? כן. כזב, שקר. אני רוצה לומר לכם, באיזבל. איזבל אשתו של אחאב, אחאב מלך ישראל, איזבל שגרמה לעבודת הבעל ולעבודת אלילים, זאת איזבל, זה כוזבי בצור. את מי רדפה איזבל? את אליהו הנביא. מי היה אליהו? זה פנחס שהרג אותם, נכון? אליהו זה פנחס. למה היא רדפה איזבל? בגלל הייתה מכשפה מאוד גדולה. איזבל הייתה מכשפה מאוד גדולה, היא ידעה שאליהו זה פנחס שהרג אותם בגלגולים קודמים, אותה ואת זמרי בן סלו. תסתכלו, אומר על זה, זה מהמם, אני לא יכולה להקריא לכם את הכל, זה בשאר הגלגולים של הארי ז"ל. אני רוצה להגיד לכם, זה מהמם לראות את זה. תסתכלו, כוזבי בצור התגלגלה באיזבל, שהייתה אשתו של אחאב, אחאב מלך ישראל. אתם זוכרים, אחאב היה, עשה הרבה עבירות אחאב הזה, הוא ניסה לה, היא גרמה לעבודת הבעל, היא גרמה לעבודה זרה בעם ישראל. היא רדפה את אליהו הנביא כי ידעה שאליהו הנביא זה פנחס,
פנחס הרג אותה ואת זמרי בן סלו בגלגולים אחרים. זה עוד לא נגמר, תסתכלו איזה יפה, זה איך הקדוש ברוך הוא. עד שהוא לא מנקה את הנשמה, הוא לא עוזב אותה. רק אז הוא מחזיר, תראו איזה ניקיון, כי רבי עקיבא זה ניקיון, זה אחד מעשרת הרוגי מלכות, אני כבר אדבר על זה עוד שנייה. אבל תראו איך הקדוש ברוך הוא מנקה, למה התגלגלה איזבל? עכשיו איזבל, רגע, איזבל שרדפה אחרי אליהו הנביא, במה התגלגלה? חכו, אני חייבת לתת לכם עד הסוף, תראו כמה זה תנו לה לדבר, אני בונה את זה, אני כולי מתרגשת, אני מתרגשת, היא התגלגלה בפחד זה. אני רוצה לומר לכם לבאשתו של ככה של תור נוס, אני לא אקום לו נוס נוסטרודמוס רופוס ככה זה השם שלו, שהיה גנרל רומאי. תדעו לכם, התגלגלה בו. אני עוד מתגלגלת. רגע. לא, היא לא, תרשיבי לספר לכם. מספרים על הרשע הרומאי הזה. קרונוס רופוס, תקשיבו. מי שולח דבר? רגע, אני רוצה להזכיר לכם. רגע, לא, רגע, שבו. תקשיבו. בנות, זה מאוד מאוחר, אז תביאו לי לתת לכם. אני רוצה לומר לכם נשים יקרות. לא, זה שם של רשע. הוא היה שר צבא רומאי. ומספר המדרש שרבי עקיבא היה מקנית אותו ויורד עליו כל הזמן. והוא היה חוזר כל כך כועס, הוא לא היה מצליח בוויכוחים עם רבי עקיבא. ויום אחד הוא אמר לי, אשתו, בא כל כך כועס, אשתו אמרה לו, מה קרה לך? אמרה לו, אמר לה, רבי עקיבא מציק לי, אני צריך לשחוט את האדם הזה. אמרה לו, אל תדאג, תביא לי לטפל בו. מספר המדרש שהתייפתה, אמר לה, אתה מרשה לי לטפל בו? אמר לה, כן, התייפתה, אתם יודעים, חשפה את עצמה, שיראה, אתם יודעים, כשנשים רוצות שיסתכלו עליהם, ולא במונח הטוב והקדוש, כי אומרים, כל כבודה בת מלך פנימה. אז חושפת את עצמה, חשפה את עצמה עם קישוטים, ומספר המדרש שהיא באה לפני רבי עקיבא, ואפילו התערטלה לידו, אפילו התפשטה לידו. ומספר המדרש ככה, בינתיים רבי עקיבא היה נשוי לביתו של כלבא סבוע, היו לו שתי נשים לרבי עקיבא. רגע, תקשיבו, עד הסוף תקשיבו נשים יקרות. מספר המדרש, שראה אותה רבי עקיבא, הוא ירק, הוא צחק והוא התחיל לבכות. הוא ירק, הוא צחק, זה במסכת נדרים, אני לא, הבאתי את הגמרא. אתה משקיב אותו? לא, חס וחלילה, שלא תזכו, חילול השם, אסור, זה ממש חילול השם, זה אסור. רבי עקיבא, תקשיבו טוב, רבי עקיבא, תקשיבו, רבי עקיבא היה צדיק, אסור חס וחלילה להגיד כאלה דברים, כי זה באמת צדיק. הוא ירק, הוא צחק והוא בכה. עכשיו אני רוצה להסביר לכם מה קרה שם, זה במסכת נדרים כתוב דף נון. שאלה אותו אם היא יכולה להבין מה, למה הוא עשה את זה, היא הייתה בשוק. והוא אמר לה, שני דברים אני אסביר לך ודבר שלישי אני לא מסביר לך. אז הוא אמר לה, ירקתי, הוא אומר לה, ירקתי על שבת מטיפה שרוחה. אתם יודעים מאיפה מגיע, אדם צריך לזכור מאיפה הוא הגיע, מטופה שרוחה, מטיפה של זרע עם ביצית, ירקתי. הוא אומר, בכיתי, תקשיבו טוב, אני אומר לכם את זה בארמית, זה מאוד יפה, כתוב. על היי שופרה דבלי בערה, על הגוף הזה שעומד להתבלות, שהוא לא שווה כלום, אז הוא יפה היום, מחר הוא כבר לא יפה, הוא מתבלה, הוא מזדקן ומתבלה בתוך האדמה. הגוף הזה שאת מנסה להראות לי, על הבחייה הוא לא הסכים להגיד לה. למה לא אמר לה לבחייה? כי אמר ככה, ישב ובכה, אני אסביר לך, קודם כל אני אסביר זאת, קודם כל הוא בכה כך, אמר, בבחייה אמרתי, למה הוא צחק? סליחה לצחוק, הוא צחק בגלל שהוא ראה שהיא עתידה להתגייר ולהנסה לו, ולא רק להנסה לו, היא הייתה עשירה את כל הכסף לתת לו בשביל שיוכל להחזיק את התלמידים שלו, את כל 24 אלף תלמידים היא החזיקה.
בסוף היא שאלה אותו, תאמר לי, היא אומרת לו, היא תלמנה, והיא פנתה אליו והיא שואלת אותו, תאמר לי, יש לי תיקון, יש תשובה? אמר לה, כן, היא התגיירה, עשתה תיקון לעצמה, נישאה לרבי עקיבא והחזיקה 24 אלף תלמידים של רבי עקיבא, שתדעו לכם, זאת התחיל בכוזבים עצום, הקדוש ברוך הוא שידע שיש בה ניצוץ של קדושה, זאת אומרת שזמרי בן סלור, ידע שיש ניצוץ של קדושה באישה הזאת, אבל לא ידע את הדבר הנכון. הוא חשב שזה משיח בן דוד, אבל זה לא היה משיח בן דוד. זאת הייתה אשתו של רבי עקיבא בסוף. תראו, התגיירה, אותו ניצוץ של קדושה. תראו מה זה הקדוש ברוך הוא. הוא לא יידח ממנו נידח. אין נשמה שיוצאת מתחת לידיים של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת הקדוש ברוך הוא דואג לכל אחד ואחד. אז תשאלו אותי, מדוע בחר רבי עקיבא כשהוא אמר, הוא אמר לה ככה, על היי שופרה דבלי בערה, זאת אומרת שהגוף שלך יירקב, מה באמת הוא בחר לגוף שלה שיירקב? אומר המדרש דבר יפה, כתוב, בני ססחר, לוקח מהזוהר הקדוש, מצטט את הזוהר הקדוש בפרשת ויחי, קל"א, כתוב כך, על רבי חזקיה שחקר בעינן גלגולי נשמות, ואמר כך, על נשמה אחת שהייתה צריכה להתגלגל כמה פעמים עד שהגיעה לתיקונה כראוי בגוף האחרון. ושאל רבי חזקיה את רבי יוסי, איזה מהגופות יקומו לעתיד בתחיית המתים? ישיב לו רבי יוסי שרק הגוף האחרון שהצליח לתקן ולעבוד את השם כראוי, הוא יקום בתחיית המתים, אבל שאר הגופות לא יקומו. תדעו לכם שיש אומר המדרש שיקומו כולם, אם הניצוצים כל הגופות יקומו, אבל בגלל שזה יום הדין כולם ילכו, זה שישאר זה שעשה את התיקון האחרון, הגוף שעשה את התיקון. זאת אומרת, אנחנו עכשיו פה רואות אחת השנייה, אתם לא רוצות להיות בשעה הזאת? אתם לא רוצות את הזכות הזאת? לראות את כל הצדיקים וזה לחיות עד עולמי עד נגמר ורק טוב בעולם יש? לזכות לראות את הקדוש ברוך הוא כעין בעין יראו בשוב השם ציון? מי לא רוצה לזכות בזה? לכן אנחנו צריכים לעבוד על עצמנו בתיקון הזה, בתיקון הזה בעזרת השם, אנחנו צריכים לעבוד על עצמנו שנזכה לזה במהרה בימינו אמן. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, אז בחר רבי עקיבא שהבין שהגוף של זמרי בן סלור, רבי עקיבא בחר כי הבין שהגוף של זמרי בן סלול לא יקום, כי רק רבי עקיבא שעמד באותו ניסיון, תקשיבו נשים, הוא הרי עמד באותו ניסיון, היא באה אליו בזימה, גם כוזבי בצור באה אליו בזימה, אמרת לכם, שמו את הסקנות בחוץ ואת הנשים היפות בפנים, בתוך האוהלים ובשיטים, אז רבי עקיבא עמד בדיוק באותו מבחן, אבל הוא התגבר בגבור עד הקדושה והוא עמד בפיתוי ולא התפטר, התגיירה, הקניצות של הקדושה שהיה ביצא החוצה, תראי כמה גלגולים, היא באיזבל רדפה אחרי אליהו הנביא, תראו כמה גלגולים עד שהיא תגנה את עצמה. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, עוד שנייה, תביאו לי לסיים רגע. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, רבי עקיבא עמד בניסיון ולכן הוא בכה, הוא ידע, הוא ראה ברוח הקודש שזמרי בן סלול לא יקום בתחילת המתים, בגלל שהוא התיקון שלו, הוא תיקן, אז הגוף של רבי עקיבא הוא זה שישאר בתחילת המתים ולא זמרי בן סלול, והוא כאב לו כי הוא ידע שהוא היה צדיק. הטעות של זמרי בן סלול שהוא חשב שממנה יצא משיח בן דוד, ומשיח בן דוד יצא מרות המואביה ולא ממנה, אבל כן היה בניצוץ של קדושה שהקדוש ברוך הוא הוציא אותו פה בזמן של רבי עקיבא. אז אבז בצור הזאת היא יותר בצור, אז היא עליה דבר בתחיית המתים, היא כמה כזבי בצור התגיירה, את רואה? יהודיה, גמרנו. תראו איזה תיקון, אשתו השנייה של רבי עקיבא, שתי נשים היו לו. שתי נשים היו לו, לא, אחת זה רחל בת כלבא סבוע והשנייה זה קי. שתי נשים היו לרבי עקיבא. שום דבר, היא חיה. לא, אני לא יודעת בדיוק את השם שלה, אני לא יודעת אני רוצה, רגע, אבל לא סיימתי, תביאו לי לסיים, רגע, בנות, עוד מעט נשאל שאלות. תביאו לי כזה, תביאו לי את הדבן על הקצה, אני חייבת. נכון, הבאת לי גמרא, אבל גמרא אחת אני חייבת לקרוא, אני חייבת להביא לכם. כתוב במסכת ברכות, דף ס"א עמוד ב', כתוב כך, תודה נשמה.
כתוב, אתם זוכרים שהיו גזרות על עם ישראל בזמן הרומאים ואמרו שאסור ללמוד תורה, ומה עשה רבי עקיבא? כינס את כולם והם למד תורה. עד שתפסו לרבי עקיבא וחבשו בבית האסורים ותפסו לפיפוס בן יהודה וחבשו עצמו. אמר לו פיפוס, מי הביאך לכאן? אמר לי, אשריך רבי עקיבא שנתפס על דברי תורה. אוי לו לפיפוס שנתפס על דברים בטלים בשעה... על דברים בטלים. ואז כתוב, בשעת שהוציאו את רבי עקיבא להריגה זמן קריאת שמה, אני חוזרת, אני רוצה לסיים את השיעור בקריאת שמה, תקשיבו, זמן קריאת שמה היה, והיו סורקים את בשרו במסרקות של ברזל. הם לא המיתו אותו בצורה רגילה, אלא בעינויים לאט לאט לקחו מסרקות, אתה יודע, מסרק של ברזל, והיו מורידים לו את הבשר והיו סורקים אותו במסרק. אני אביא לכם שיעור, אני אעביר שיעור בלי נדר על עשרת ראוגי מלכות, זה אחד מהם רבי עקיבא עשרת, מתו במיטות משונות ומאוד קשות. כתוב כאן, סורקים את בשרו במזרקות של ברזל, זכותו תגן עלינו. והיה מקבל עליו עול מלכות שמיים, כי זה היה זמן קריאת שמה. אמרת, מה זה עול מלכות שמיים? קריאת שמה. כתוב כאן, אמרו לו תלמידיו, רבנו, עד כאן, כאילו, עד מתי אתה תמשיך? גם עכשיו הורגים אותך ואתה קורא קריאת שמה? אמר להם, כל ימי הייתי מצטער על פסוק זה, בכל נפשך. זאת אומרת שגם אם לוקח את נפשך, אפילו נוטל את נשמתך, אז גם אז צריך לאהוב את הקדוש ברוך הוא. אמרתי, מתי יבוא לידי ויקיימנו? ועכשיו שבא לידי לא יקיימנו, והיה מאריך באחד עד שיצתה נשמתו באחד. יצאה בת קול ואמרה, אשריך רבי עקיבא שיצאה נשמתך באחד. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, תראו מה זה, אשריך רבי עקיבא שיצאה נשמתך באחד. למה התעקש רבי עקיבא? בכדי לסיים את התיקון של זמרי בן סלו. אמרתי לכם שהם בוכים פתח אוהל מועד. עם ישראל, מה הם בכו? אומר תרגום עוזיאל בן יונתן, בכו ועמדו וקראו קריאת שמה. על מה תקבל עול מלכות שמיים מהקדוש ברוך הוא? כי אם יש חילול שם שמיים בפרנסיה, צריך קידוש שם שמיים בפרנסיה. ידע רבי עקיבא שבגלל החילול של שמיים בפרהסיה של זמרי בן סלו, הוא חייב לעשות קידוש שמיים בפרהסיה. איך מקדשים שמיים בפרהסיה? שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, ובאחד הוציא את נשמתו. אז אני רוצה לומר לכם במילים האלה, נשים יקרות, שזכותו תגן עלינו ויעזור לקרב את המשיח ממרא בימינו. אני רוצה לומר אליהו הנביא, אליהו תשביליהו גלים ממרא בנו משיח בן דוד, אליהו הנביא זכור לטוב. לעולם יפרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד, ורבים הלכה כרבים.